שלום לכל המאזינות והמאזינים. גם הפרק הזה שלפניכם הוקלט לפני המלחמה, כמה שבועות לפני המלחמה, עם המלחין ומנהל של חברה למשחקי מחשב, ארנולד נסיס, פרק מרתק על מוזיקה למשחקי מחשב. אנחנו ממש צוללים שם להיבטים מאוד מאוד טכניים של איך להלחין מוזיקה למשחקי מחשב, איך לקדם את הקריירה, למי שמתעניין. בהלחנה למשחקי מחשב, אבל זה יכול להיות רלוונטי לכל מי שמתעניין בקידום הקריירה שלו כמוזיקאי. בקיצור, פרק ממש מרתק ואופטימי במיוחד. אבל גם הפעם אני מרגיש שאני לא יכול לשחרר את הפרק בלי להגיד כמה מילים לפניו, כי הפרק נפתח כמו תמיד במשפט איזה כיף שאתם פה איתנו לעוד פרק, ואני פשוט מרגיש שבתקופה הזאת אי אפשר להתחיל במשפט כמו איזה כיף שאתם פה איתנו. בלי לתת איזשהו, איזושהי הקדמה כזאת. אז קודם כל, אני שוב מקווה שכולכם בטוב. אנחנו עדיין בתוך המלחמה הזאת כבר חודש ושבוע, ונראה שזאת תהיה מלחמה ארוכה לכולנו, מה שאומר שכולנו צריכים גם לחזק את הנפש שלנו, ואני מאוד מקווה שפרקים מסוג זה נותנים לכם גם איזושהי ערפייה אה, לנפש ואיזושהי הפוגה שהיא חשובה מאוד. לנפש מהחדשות ומכל מה שאנחנו אה, מקבלים כל הזמן אה, במצב הנוכחי בחדשות. אז מה שרציתי זה להתחיל את הפרק בעצם מציטוט נורא יפה מספר שאני קורא אותו עכשיו והוא אה, יכול מאוד לעזור לכם בתקופה הזאת. סיפרתי על הספר הזה באותו פרק ראשון שעשיתי, אה, פרק מלחמה מספר 1. אה, הספר נקרא קסם גדול של אליזבת גילברט. ספר בכלל מאוד מומלץ גם ללא מוזיקאים על, על יצירתיות ועל הכוח החיובי שיש ליצירתיות על החיים שלנו ובכלל על איך כדאי לנהל חיים יצירתיים לכל מי שהוא יוצר. היא מדברת שם על דברים נורא נורא יפים שקשורים גם כן לאגו ועל לא לקחת כל דבר שאנחנו עושים מבחינה יצירתית כדבר קדוש. שניתן לשנות אותו, לא קרה כלום אם נשנה איזשהו צליל ביצירה שכתבנו. המון המון דברים מאוד מאוד יפים. ולפרק של היום אני רוצה להקריא לכם ציטוט שהוא מאוד מאוד חזק בעיניי, על מהי בעצם המשמעות של יצירה מבחינתה. אז שוב, מתוך הספר, קסם גדול של אליזבת גילברט, והציטוט הוא כדלקמן. כולנו צריכים משהו שיעזור לנו לשכוח את עצמנו לזמן מה. לשכוח זמנית את הגיל שלנו, את המגדר שלנו, את הרקע הסוציו-אקונומי שלנו, את החובות שלנו, את הכישלונות שלנו ואת כל הדברים שאיבדנו ושפישלנו בהם. אנחנו צריכים משהו שיוציא אותנו רחוק כל כך מעצמנו עד שנשכח לאכול, שנשכח ללכת לשירותים, שנשכח לכסח את הדשא, שנשכח לנטור לאויבינו. ושנשכח להילחץ מהדברים שמלחיצים אותנו. תפילה יכולה לעשות את זה עבורנו, תרומה לקהילה יכולה לעשות את זה, ספורט יכול לעשות את זה, וגם חומרים משני תודעה, היא מתכוונת לסמים, יכולים לעשות את זה, אבל עם השלכות נוראיות. אבל גם חיים יצירתיים יכולים לעשות את זה. וייתכן שזהו החסד העמוק ביותר שהיצירתיות מרעיפה עלינו. בכך שהיא שואבת את מלוא תשומת ליבנו לפרק זמן קצר וקסום. והטוב מכל, בסופה של ההרפתקה היצירתית, יש בידינו מזכרת, משהו שיצרנו, משהו שמזכיר לנו לנצח את המפגש הקצר, אך רב המשמעות עם ההשראה. זה מה שהספרים שלי משמשים עבורי, מזכרות ממסעות שיצאתי אליהם ושבהם נפגשתי עם ההשראה. זהו, so, עד כאן הציטוט. תראו איזה יופי, יש פה בעצם היפוך תפקידים מדהים בעיניי ומרגש, שתהליך היצירה של היצירה, בעברית זה אותה מילה, נכון? תהליך היצירה של היצירה הסופית זה אותה מילה, באנגלית זה The Creation of the Peace, זה שתי מילים שונות. בעברית זה יפה שזו אותה מילה. אז תהליך היצירה של היצירה הוא הדבר החשוב באמת. היצירה הסופית, כלומר, the final product, המוזיקה שיצרנו, היא בסך הכל מזכרת מהזמן שבו ישבנו למפגש קצר ורב משמעות עם ההשראה. שוב, התוצר הסופי שלנו, היצירה הסופית, בין אם זה שיר או יצירה מוזיקלית, היא בסך הכל מזכרת מהזמן שישבנו לעבוד עליה, שהוא העיקר. זה דבר מאוד מאוד חזק בעיניי, שבמיוחד בתקופה הזאת חשוב להזכיר לעצמנו שוב ושוב. עצם זה שאנחנו יושבים ליצור משהו, זה הדבר החשוב באמת. התוצר לוואי שיש בתהליך בתוצ... הזה של יצירת מוזיקה, זה הקטע המוזיקלי שיצרנו, והוא רק התירוץ לזמן שבו אנחנו יושבים ומבלים עם ההשראה. זהו. אז אני מאחל לכם שהפרק הזה עם ארנולד נסיס יהיה עבורכם הדבר הזה, כלומר שהוא יוציא אתכם רחוק מעצמכם עד שתשכחו לשעה לאכול, שתשכחו ללכת לשירותים, שתשכחו רגע לכסח את הדשא למי שיש דשא. בקיצור, שתשכחו רגע מעצמכם ובכלל מכל המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, ושהפרק הזה יהיה בעצם מפגש קצר של שעה, אך רב משמעות. עם ההשראה. אני מקווה שתהנו מהפרק, וגם הפעם אני רוצה להגיד שאני מאחל ומייחל לכולנו בריאות נפשית ופיזית, ומחכה כבר שכל החטופים והנעדרים יחזרו הביתה בשלום. הפרק עם ארנולד נסיס, תהנו. להצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה, על שיווק למוזיקאים ועל איך לקחת את החלומות שלכם ולהפוך אותם ליום-יום שלכם. עמית ויינר מארח עורכים מוזיקאים, יוצרים ואומנים שמספרים על החיים והבחירות שלהם בקריירה. מתחילים שלום לכל המאזינות והמאזינים איזה כיף שאתם פה איתנו לעוד פרק של הפודקאסט להצליח במוזיקה ברוכים הבאים והבאות. לפני שנתחיל אני רק מזכיר לכל המאזינות והמאזינים אם עוד לא דירגתם את הפודקאסט ואם לא עשיתם פולו זה הזמן אז יאללה תעשו זאת. האורח שלנו היום אורח מאוד מעניין ומיוחד וגם לא שגרתי פה בפודקאסט הזה. המלחין שהוא גם מנכ״ל של חברת גיימינג ארנולד נסיס. למה לא שגרתי? למה ישר לא שגרתי? <laughs> אנחנו נראה לפי הסיפור באמת שלך. איש, איש פשוט וממוצע. <laughs> אז ארנולד, אני אספר את אה, ככה בשתי שורות אבל אז אני אשמח שאתה תרחיב אה, למי שלא מכיר אותך. <laughs> אז בעצם אה, הפרק הזה אנחנו הולכים לדבר איך בעצם להקת רוק כבד שהייתה לך הפכה באיזשהו שלב לחברת משחקי מחשב חברת גיימינג שנקראת. קפריציה פרודקשיינס שמייצרת משחקי מחשב שאתה בעצם המלחין וה-CEO כלומר המנכ״ל של החברה והחברה הזאת קיבלה בעצם השקעה מאחת מחמש החברות ההייטק הגדולות בעולם שאסור להגיד את שמה אבל זה משהו מטורף ממש אז איך בעצם כל זה קרה? תספר לנו רגע. שאלה טובה, אני עדיין מנסה להבין את זה. Uh, אני אספר מה קרה אני לא בטוח איך זה בדיוק קרה uh, אז uh, אני למדתי על הכנה לקולנוע ברימון ובעצם הסיבה שלמדתי את זה היה כי תמיד uh, אהבתי לספר uh, סיפורים uh, עם מוזיקה זה, זה בעצם כאילו במודע מבחינתי הלכתי ללמוד הכנה לקולנוע בשביל uh, ללמוד לעשות אלבומי קונספט. והלהקה שאגב שגם קראו לה קפריציה. היה להקת פרוגסיב מטאל שהקונספט היה שכל סיפור או אלבום זאת אומרת כל שיר או אלבום זה בעצם סיפור קראנו לזה מטאל תיאטרלי כי היינו בני 20 וחיפשנו משהו מגניב להגיד שאנחנו וצאנו אלבום חתמנו בלייבל ואני בינתיים התחלתי לעבוד כמלחין למשחקי מחשב. זה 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 היה מזמן אנחנו מדברים על uh, 2010, 2011, 2012, איפשהו ב, באזור הזה. Uh, שאז עוד כאילו מלחין למשחקים לא... what is a thing. זאת אומרת כאילו כשהייתי אומר שאני מלחין למשחקים אנשים היו אומרים כאילו מה, מה זה אומר. Uh, וכשהתחלנו לעבוד על האלבום הבא בעצם שאלנו את עצמנו למה בעצם אנחנו מוציאים אלבומים כי זה פורמט שדי מת. ו, ואז סוג של חיפשנו דרך יותר מגניבה או מעניינת לעשות אלבום ובגלל שאני הייתי מלחין למשחקים אמרתי hey, אולי נוציא אלבום כמשחק זאת אומרת סוג של המקבילה של מיוזיקל רק במשחקי מחשב שלא כל כך קיים. אז המבט המבולבל שלא רואים אבל כן תסביר רגע אלבום כמשחק זה אומר אתם הלהקה אתם כותבים את המוזיקה וגם מייצרים את המשחק זה היה הכוונה אז? אז זהו אני חושב שכאילו מה שקצת היה לנו מזל זה שאף אחד לא עשה את המבט המבולבל הזה של מה זה אומר וכולם אמרו אה וואו זה נשמע רעיון ממש מגניב. עכשיו אתה פגשתם אותי שזה מבט מבולבל. אנחנו באמת פשוט לא הבנו בשיט למה אנחנו נכנסים כאילו ואני חושב שאם היינו מבינים זה פשוט לא היה קורה אף פעם. לשמחתנו היינו מספיק מטומטמים בשביל כאילו לחשוב שאנחנו יכולים לעשות את זה. ו... ואז התחלנו לעשות את זה. בוא נגיד שהתוכנית שה עם השנים מאוד השתנתה, זאת אומרת במקור בכלל אמרנו, טוב אתה יודע אנחנו נלך למשקיעים ואנחנו נגיד שכאילו אנחנו חשבנו על הרעיון המבריק הזה של שוב היינו לא, לא אנשים מבריקים. <laughs> אז אתה יודע זה היה כאילו. בראש שלנו אנחנו הולכים למשקיעים אומרים להם תקשיבו תקשיבו רגע אלבום אוקיי שהוא משחק. מאני אוקיי זה כאילו אתה יודע יש את המים הזה של זה פלוס זה פרופיט אז זה מה שאמרנו ואז אמרנו ואז נזכור חברה של משחקי מחשב שתעשה את זה אנחנו נעשה את המוזיקה ויופי חשבנו על משהו מאוד מהפכני וזה. יום אחרי זה דיברנו עם משקיעים. זה לא זה לא הלך כמו כמו שהתוכנית הייתה אז באמת התחלנו לעשות זה אז אם זאת אומרת זה יהיה סיפור מאוד ארוך אם אני אכנס לכל מה שקרה אבל אבל בסוף אחרי שינויים וכל מיני אלתורים שחלקם היו די מגניבים זה באמת צמח לחברה אז אז אני אקפוץ רגע שנים קדימה וזה די הרבה זאת אומרת שבע שנים קדימה המשחק יצא ב21. איך הוא נקרא? Um, of bern and cage. Uh, והוא באמת uh, מה שאמרנו שנעשה זה אלבום קונספט פרוגרסיב מטאל, סימפוני. ועד שהוא יצא זה היה פרויקט די גדול זאת אומרת uh, החברה צמחה כאילו אז, אז היינו 20, כמה אנחנו 24 uh, וזה גם לא כולל פרילנסרים כאילו זה רק אנשים בפול טיים. למעשה איכשהו זה, זה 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 אגב נתון די מדהים אני אני די בטוח שהחברת משחקי מחשב אינדי לפחות או PC וקונסולות הכי גדולה בארץ היא למעשה להקת מטאל. <laughs> <באמת, laughs> אני מאוד אוהב את, ה, את הנתון הזה. כלומר <laughs> רגע כל חברי להקת המטאל המקורים עובדים עכשיו בחברה עדיין <laughs> לא חוץ ממני אף אחד לא נשאר כולם התחלפו okay, okay, אז למה אתה אומר שהחברה היא להקת מטאל כאילו <laughs> זה, okay. כן, okay. זה כאילו זה ואז okay. אנשים התחלפו okay. ואתה יודע כאילו היה שם המון תהליכים שקרו. אבל בסוף כשהפרויקט, א', א, א, א הפרויקט יצא בסוף שזה בהסתכלות לאחורה די מיינד בלואינג כאילו זה כזה מאוד משונה שזה אשכרה קרה וגם זה, זה יצא הרבה יותר גדול ממה שתכננו בהתחלה זאת אומרת כאילו אנחנו אמרנו כזה אתה יודע זה יהיה מוזיקה שאנחנו נכתוב אנחנו נקליט נעשה איזה משחק פשוט כזה כאילו אנחנו דמיינו משהו בדו מימד כזה שמקפץ אתה יודע סוג של 2D פלטפורמר ובסוף זה יצא כאילו. אז, אז אנחנו uh, כתבנו את המוזיקה, מי שהלחין אותה בסוף, סליחה, מי שהקליט אותה בסוף זה הבאנו חבר'ה מלהקות גדולות, uh, אז יש לנו חבר'ה מגאנס אנד רוזס, אבנסנס, ודה אינטמפטיישן, אפיקה, טיריון וכו' וכו'. חלק מהמילים שככה אמרת עכשיו היה בעצם חבר'ה מגאנס אנד רוזס ואבנסנס ואפיקה ועוד להקות כאלה, כאילו הגעתם בעצם לנגנים שמנגנים בלהקות האלה שהקליטו למשחק. אז הם כאילו המוזיקה שומעים במשחק זה בעצם... טוב עוד מעט לדבר גם על זה אני... איך מגיעים לגיטריסט של גאנדס אנד רוזס זה נראה לי מעניין את המאזינים אז חכה עוד נחזור לזה אחר כך. Okay, כן אז אני מראש אומר שאני אכזב אותך כי זו שאלה שתמיד שואלים ואין שם איזה סיפור מאוד פיקנטי אבל אוקיי okay. אבל אבל כן זה מה שקרה הבאנו משקיעים לדבר הזה וכן מהדבר מה הזה באמת צמח חברת גיימינג מוזיקה החיבור ביניהם. ואז קנינו בר זה יהיה הסוף של הפרק בסוף אנחנו נצחק על זה שיש לנו ירושלמי, בר. בר נכון, ירושלמי נכון מאוד uh, מיתולוגי ששנינו כן. מכירים כירושלמים uh, מיתולוגיים בעצמנו כן. <laughs> <laughs> איזה בר קניתם את הבלייז. אוקיי אז אתה בעצם להקת רוק כבד שהפכה לחברת גיימינג uh, שמשקיעה בחברת הייטק מהגדולות בעולם שקנתה גם בר ירושלמי. כן. <laughs> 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 אוקיי okay, בוא נפרוד קצת יותר לגורמים את, את הדברים שאמרת אז קודם כל בוא נדבר רגע על התכלס של הלחנה למשחקי מחשב אחרי זה נדבר גם על החברה ועל התפקיד ובעצם אתה מנהל 24 עובדים בחברה אני חושב שזה דברים שיהיה מאוד מעניין לדבר גם עליהם. אבל בוא נתחיל מהתכלס אני יודע שהרבה מהמאזינות והמאזינים המוזיקאים בטח חלקם מלחינים ובטח חלקם גם מתעניינים בהלחנה למדיה או למשחקי מחשב mm -hmm. והיו פה גם בפודקאסט עוד שני אורחים. ככה שאני מזמין את כל המאזינים לקפוץ גם לפרקים איתם שמתעסקים אה, בהלחנה במס... למשחקי מחשב גם כן מהגדולים בעולם אחד זה ניר שור והשני זה ינון צור הישראלי שחי בלוס אנג'לס. אז ושירלי גם הייתה ש... ושירלי ספייקס נכון שגם כן עושה... ש... בעצם... שהיית חלק אגב קצת מכל התהליך היא גם ידידה טובה גם הייתה תלמידה שלי ו... אה... כן, אני כזה מגניב. אוקיי אז איך אתה... איך אתה כותב מוזיקה למשחק מחשב המוזיקה באה לפני אצלך? או שאתה מסתכל על המשחק, או איך התהליך אצלך עובד של הלחנה למשחק? תספר. אוקיי, okay, אז אני חושב שכאילו, אני חושב שזה די סטנדרט, זאת אומרת, אני לפחות, אתה יודע, עובד די קשה בשביל להבין מה הוויז'ן של הgame designer, אז אני מבחינתי בא לעשות משהו שהוא... די טכני במובן הזה של אתה יודע אני בא לתמוך בנרטיב של מישהו אחר. ו... וזה בעצם הדבר כאילו שנראה לי מן הסתם תמיד הכי חשוב אז זה, זה להבין מה מה המשחק לקבל את הרפרנסים לתאם את הרפרנסים אם אתה מסכים אם אתה לא מסכים אבל בעיקר להבין את התחושות שהגיים דיזיינר רוצה שהמוזיקה תעביר בשלב הזה במשחק ולמה. מהרגע שהם מסכימים על זה אתה יודע כאילו אני, אני מקווה שזה בסדר להגיד את זה בפודקאסט הזה אבל ההלחנה זה זה כאילו די straight forward זאת אומרת אנחנו כאילו אנחנו יודעים איך ליצור פחד עם מוזיקה זה כאילו that's what we do קודם כל הכל זה בסדר להגיד ובין זה נורא מעניין מה שאתה אומר שבעצם תהליך ההלחנה הוא החלק הכי קל פה. אחרי שאתה מבין את הוויז'ן ואתה מבין את הרפרנסים ואתה מבין מה רוצה להביע באותו באותו סצנה ובאותו מקום. כן, זאת אומרת, מה זה הכי קל? אני, אני אומר ש מהרגע ש... שמה, מהניסיון שלי לפחות, מהרגע שזה מתואם, שאני, שאני מבין למה הם רוצים את המוזיקה הספציפית כזאת במקום הזה, ואיזה תחושה היא צריכה להבין, מפה זה כבר נהיה די קל. זאת אומרת, כאילו רוב הפאשלות שהיה לי נגיד בתחילת הקריירה, נקרא לזה, וגם רוב הפאשלות, אגב, שאנחנו עשינו עם עצמנו בחברה, ש שזה מצחיק, אנחנו מסתבר עשינו את, בדיוק את אותן טעויות ש... אתה יודע, תמיד כאילו אני התלוננתי שמפתחים אחרים עושים. זה היה בעצם העניין של ההגדרות האלה. מהרגע שמבינים שהמוזיקה צריכה להיות אני לא יודע מה, סליזי, אירי ופאני נגיד, שזה אגב תמיד משהו שאני עושה. אני אומר למפתחים כאילו תן לי עד שלוש תחושות שאתה רוצה שהמוזיקה תעביר. עזוב שנייה רפרנסים, עזוב שנייה זה, סכם לי את זה, איזה תחושות אתה רוצה להעביר? כי... כי ברגע שמכווינים אותם לזה כאילו זה, זה יושב מאוד ממוקד ו, וברור גם מה המטרה. אז אם אתה רוצה להעביר אני לא יודע ערגה במוזיקה. אני אומר מפה זה כבר נהיה די טכני זאת אומרת מבחינת אתה יודע כאילו אוקיי אנחנו מוזיקאים אנחנו בגדול מבינים איך יוצרים עצב איך יוצרים איזה כל תחושה שהיא במוזיקה. לא יודע מי שהלך לרימון בטח מכיר את הכדור שילינגר ו, וכל הדברים האלה. אז, אתה יודע כאילו איזה אקורדים להשתמש בשביל נוסטלגיה אני יודע כאילו. מעניין. ואתה בעצם אבל בחברה שלך אתם אתה גם אתם הגיים דיזיינרס כלומר אתה מלחין מתכתב עם ה. אותם אנשים זה לא שאתה עובד עם אנשים חיצוניים נכון נכון אבל שם אז אז גם את זה היינו צריכים לפתור זה היה דילמה מעניינת כי כי אגב עד היום גם כאילו החברה כן אתה יודע מספקת שירותי הלחנה, ל.. אלחנה וסאונד כאילו לחברות אחרות זה אחד מהדברים שאנחנו עושים. אוקיי. ו.. ולקח לנו זמן להבין שבאמת יש פה בעיה שכאילו המנכ״ל הוא המלחין. מה הבעיה? הבעיה זה ש... אין אף חברה אחרת כזאת שמשחקים עכשיו ששם המנכ״ל הוא המלחין, זאת הבעיה היחידה. נכון, גם, אבל הבעיה זה שכאילו אנשים מאוד מפחדים להתווכח. אוקיי מאוד מפחדים זה ממש אוברסטייט. אתה הבוס בעצם שלהם. כן זאת אומרת כאילו ו... ולעשות לך ריג'קשן 26 פעמים לקיור כאשר אתה הבוס. בדיוק. אז כאילו אז מה שקורה זה שבעצם אנחנו מאוד אוהבים קטע של להתחלף בחברה אז החברה במקור כאילו השותפים כיום זה אני ובן שמואלוב. ונגיד במשחק החדש שלנו הוא הגיים דיזיינר. עכשיו כאילו אנחנו יכולים ביום יום לדבר על אתה יודע לשבת על תקציב ולריב ולא יודע מה לעשות החלטות על דברים כאלה וכאלה אבל כשאני בא לעשות את המוזיקה מבחינתי כאילו וזה ממש מדובר זאת אומרת, זה ממש בכל אני אני הוא כאילו הלקוח שלי. זאת אומרת אם אם בן בתור גיים דיזיינר חושב שהמוזיקה שעשיתי לא צריכה להיות שם היא לא תהיה שם וזה שאני המנכ״ל לא, לא לא ישנה וזה ממש אתה יודע מדובר <coughs> ופתוח וברור לכולם שכאילו זה הדינמיקה. <coughs> אבל זה זה גם כאלה לקחים שנכתבו בדם. מעניין ואתם בעצם חברת הייטק אפשר לקרוא לזה נכון חברת סטארט-אפ? כ... זה, זה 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 בעייתי האם גיימינג נכנס תחת הגדרות של סטארט-אפ, ואגב אנחנו גם קיימים יחסית הרבה זמן זאת אומרת אנחנו קמנו רשמית ב-2016 אבל בפועל התחלנו את כל הדיבורים על הפרויקט כבר ב-2013. Mm. ואנחנו כיום די יציבים בזכות עצמנו אז כאילו אני לא בטוח אם זה אתה יודע, טכנית נופל תחת הגדרה של סטארט-אפ יותר. חבל כי יש אחלה מענקים לסטארט-אפים בישראל. יציבים בזכות עצמך, כלומר מבחינת הכנסות בלי קשר למשקיעים חיצוניים אז בוא תספר כן. זה חברה פרטית מספר מה שכן אתה יכול לספר נגיד כמות משתמשים במשחק אם אתה יכול לחשוף או רוצה להגיד או פחות או יותר אמא... מתי את ההשקעה כל, כל הדברים שאתה יכול לספר על התפתחות החברה שיהיו מעניינים למאזינים. או כלום, זהו, זהו, אז הבעיה בחברות כאלה ובכלל בגיימנק זה שיש המון NDAs במקום. אוקיי, אז גם כמות משתמשים אתה לא יכול לספר. אז אני יכול להגיד שנגיד לפי ה-MDB, אתה יודע, ה-overman-cage נגיד מחר בין 50 ל-100 אלף עותקים. המשחק החדש שקוראים לו עליהן רק הוכרז, וכמו שאמרת, המשקיעים של זה זה אחד מחמשת החברות הכי גדולות בעולם, לא נגיד את שמם אבל המשחק יוצא ל-Quest 2 ו-3 אז כאילו אפשר אולי לנחש <laughs> מי החברה <laughs> אבל שוב זה, זה מגוחך כי פשוט לפי ה-NDA אסור לנו כאילו להגיד את זה. <laughs> ו... אבל כן אבל גם אגב בלי השקעות כאילו אנחנו אנחנו כן יציבים כיום אנחנו כמו שאמרתי נותנים שירותים של סאונד ומוזיקה לחברות אחרות ועוד יש לנו שתי פרויקטים שהם תחת NDA. זה חברה כאילו אני, שוב, אני, לא, אני לא בטוח איך זה קרה אני לא בטוח איך למה אני ממנכ"ל את זה אגב זה גם סיפור מצחיק שאולי שווה לגעת בו אבל כאילו איך אתה באמת נהיית רגע בלהקה מה הייתה בלהקה המקורית שקראו לה גם פרק קפריציה אתה היית גיטריסט אמרת כן אז איך בעצם אתה נהיית מנכ"ל שכל החברה. חושב שכתבתי את רוב הדברים שם. <אח> איך שנהייתי ני, מנכ"ל זה, זה בדיחה אז איך ש... לא באמת זה כאילו זה זה מה ש... כאילו <laughs> מה שקרה זה ככה אמרנו טוב הולכים לעשות משחק עכשיו סבבה עכשיו כאילו אף אחד מאיתנו לא עבד במשחקים אף אחד מאיתנו כולם היו מוזיקאים כאילו. <laughs> ואני בעצם הייתי היחיד שהיה לו איזשהו קשר למשחקים עכשיו גם קשר למשחקים אתה יודע עבדתי בתור מלחין למשחקים אז אתה יודע לפחות הכרתי מישהו בעולם הזה. אז כל פעם שהייתי נפ... כאילו אני עכשיו זה עוד יותר מוכרח כי ב, ביום שהתחלנו את זה אני נתתי לחבר'ה כזה מעין נאום ארוך על כאילו וואו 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 תקשיבו אתם לא יודעים מה זה משחקים זה לא כאילו אתם לא יודעים למה אתם נכנסים עכשיו בדיעבד גם אני לא ידעתי משחקים אבל... זה לא משחק מה שנקרא בדיוק אבל, <laughs> אבל אבל כאילו אבל אני נתתי נאום חוצב להבות על זה שזה יהיה יותר קשה ממה שהם חושבים והסתבר שאני הייתי צריך שמישהו ייתן לי את אותו נאום גם בדיעבד אבל. אבל אמרתי להם כאילו תקשיבו כאילו סבבה אני יאללה בוא נעשה את זה אני עושה רק את המוזיקה אוקיי וההסכמה הייתה לחלוטין שכאילו החברה האחרים מטפלים בצד של הביזנס אני כאילו הייתי שמח על זה שאתה יודע אני אני רק עושה את המוזיקה וזהו. cmo מה שנקרא Chief Musical Officer. כן. <laughs> אנחנו, <laughs> אני, <laughs> אני אפילו... שאתה לא קיים לא חברה. <laughs> כן, עכשיו אתה יודע בדרך כלל cmo זה מרקטים אז כאילו כן. אז הייתי אומר לאנשים שאני, שאני cmo ואז <laughs> לקח לי אפילו <laughs> זמן להבין שהם לא, לא מבינים מה. <laughs> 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 אבל אבל בקיצור מה שקרה זה שכשהיינו נפגשים עם אנשים זה תמיד היה דרכי פשוט כי אני היחיד שהכרתי מישהו מהעולם של המשחקים ובגלל שהיינו אתה יודע שלוש חברה במרתף כאילו הם כאילו וואו אני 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 אגיד עכשיו ביטוי של זקנים אבל לא היה לזה צורה שאתה יודע אני בא ואני כזה שלום אני המוזיקאי כאילו זה היה מגוחך. ולאף אחד לא היה אכפת אז אמרו לי טוב אתה נפגש עם אנשים תגיד שאתה המנכ״ל. וזהו וככה נהייתי המנכ״ל עכשיו כאילו מהיום שנגיד בן הצטרף שאנחנו מדברים על פ... סוף 2015 את... כאילו התוכנית הייתה שמישהו יחליף אותי אה... כאילו אני אני רוצה לעשות מוזיקה לא לא היה לי שום תוכנית להקים חברה לא היה לי שום תוכנית למנכ״ל. ו... ו... וזהו וזה איכשהו לא קרה אבל זה תמיד הייתה התוכנית אני גם אגיד בסוגריים שכיום כאילו אולי הטייטל הרשמי שלי זה כאילו מנכ״ל אבל בפועל די בן ממנכל את רוב הדברים זאת אומרת כש... כשאמרת אתה מנהל 24 עובדים קצת עשיתי פרצוף כי אני לא חושב שביומיום אני באמת מנהל אותם יותר כאילו אני כן עושה את הצד של הביזדב בחברה אני כן עושה את המוזיקה. לא בטוח יותר מי ממנכל את הדבר הזה. אבל גם אני אגיד שכשחברה יציבה אז לא צריך מנכ״ל שזה גם כזה שיעור מעניין שלמדנו אחרי שברט קייג' יצא. מעניין בוא נדבר רגע עוד טיפה על החברה ואז נחזור למוזיקה למשחקי מחשב וגם אני יודע שאתה משתתף בהרבה כנסים בעולם בתחום הזה ובכלל לדעתי אתה מאוד מצטנע כי אתה מאוד מוכר בתוך האקו סיסטם הזה של משחקי מחשב נכון וגם תדע לך שאתה אורח שביקשו שתגיע לפודקאסט. אני לא יודע אם אפילו אמרתי לך את זה קודם, כן, כן, אנשים כתבו לי, תביא את ארנולד נסיס, אז הנה. הגעת? אז הנה באתי חסר לכם אידיון? אז אני רוצה עוד קצת על החברה גם ככה דיברנו לפני שהתחלנו להקליט אז אתם עובדים רק רימוט בעצם אמרת נכון אין לכם משרדים פיזיים ואתם עושים את זה הרבה לפני הקורונה. כן אז אני תספר גם אצא עוד פעם אני עוד פעם אתמרמר לך כמו שהתמרמרתי על המרפסת קודם. שמה? כן אז אנחנו הקמנו את זה שוב ב2000 נגיד התחלנו לעבוד ב2015 ברצינות. והתחלנו לעשות את זה רימוט עכשיו גם אגב כאילו רצף של טעויות ש... שחלקן יצאו די טוב הסיבה שהיינו רימוט זה א' כאילו אתה יודע לא היה לנו כסף למשרד או משהו כזה <laughs> זה היה נשמע כמו בדיחה כאילו בקושי היה לנו כסף לאוכל. וב' החלטנו לעבוד במנוע שנקרא unreal, unreal engine ופשוט לא היה בארץ כאילו זה לא אני. לא מאה אחוז בטוח זה נכון זה כנראה כבר לא אבל כאילו די הרבה שנים היינו הסטודיו היחיד בארץ שעובד באנריל וואלה ו... ו... ופשוט לא היה אנשים והבנו שכאילו אם, אם אנחנו נעבוד מהארץ אז אתה יודע אנחנו זה, זה פשוט לא יקרה. אז התחלנו פשוט לעבוד עם כאילו למצוא אנשים באינטרנט שעובדים <מח> עם אנרייל <מח> ו... ואז אמרנו טוב אנחנו חייבים כאילו לבנות את זה רימונות. עכשיו זה, זה לא היה מונח בכלל כאילו אז אז אז, אז נגיד ב2016 הנה הזכרת כנסים אז כאילו. Uh, עשיתי כזה רצף של הרצאות על, uh, על איך מנהלים צוות אינדי אז הוא, ת, כאילו טכנית היינו חברה אבל לא באמת כזה אז uh, הייתי עושה הרצאות על איך מנהלים uh, צוות אינדי ברימורט ולאנשים זה היה נשמע מטורף כאילו לפני הקורונה 2016, 2016 הרבה לפני כן, קורונה ולפני ו, ואז כשקורונה התחילה. Uh, כל העולם ה... הפך לרימורט אז כל העולם הפך לרימורט. <laughs> מה שמצחיק זה שאנחנו היינו סוג של היחידים שבשלב הזה יכלו להגיד כן, אנחנו עושים את זה כבר <laughs> חמש שנים. <laughs> ואז כל מיני חברות באו אלינו כאילו ממש להתייעץ על איך, איך עושים את זה. כי כי אנחנו באמת בשלב הזה כבר כאילו הבנו איך עושים את זה כאילו בהתחלה באמת הכמות טעויות שעשינו עם זה היא מרשימה. Um, זה בכלל נראה לי מוטיב חוזר uh, בחברה שלנו אנחנו מאוד uh, אתה יודע. למדנו מהטעויות של עצמנו ולא כאילו. חשבתם אחרי הקורונה כן לעבור למשרדים שחלק מכם נפגשים כאילו תיפגשו פיזית כל יום או שזה לא חסר לכם העניין של הפגישה עכשיו שעד. זה בכלל אי לזה. אפשר עכשיו אתה יודע הצוות מפוזר בכל העולם mm. כאילו, אנחנו לא יודע חמישה בארץ שלושה ביוון כמה בברזיל יש לנו הם, פינלנד בלרוס רוסיה קריינה שזה שלישיה משעשעת כיום. בקיצור זה כאילו די, וואו, די פזור בכל הבנתי. העולם. זה I... רימורט רימורט, אין דרך I... לארגן אותם בבניין אחד. אני, אני לא חושב שאי <laughs> פעם כולנו נפגשנו במקום אחד כאילו אנחנו כזה אתה יודע כבר 7 שנים אומרים כאילו יום אחד נעשה חופשה כולם ביחד אבל כאילו <laughs> אני לא יודע אם זה אי פעם יקרה. וואו מעניין מאוד. ו... בעצם כרגע הדבר, הפרויקט המרכזי שלכם זה המשחק שאמור לצאת, שאמרת שהוא עוד לא יצא, נכון? כן, הוא יוצא... אה, מבטיח להגיד תאריך, אבל אסור לי. זה הוא זה יוצא בגלל. בקרוב. יוצא <laughs> בקרוב. ומה, זה משחק או שאסור לך להגיד זה ל-PC? ל-VR? <laughs> לא, זה, VR, זה, ו... אז, אז, אז זה כבר הכרזנו עליו. <gaming>, חזנו... כאילו מובייל? אז הכרזנו עליו לפני חודש וחצי, נקרא Outה Hand. <laughs> הוא יוצא ל-VR, <laughs> כרגע ל-Oculus 2 ו-3. שהשלוש זה מגניב כי זה מכשיר שעוד לא יצא והוא יוצא לעוד מכשירים אבל שוב NDAים וכאלה. אוקיי, והמשחק הקודם שלכם היה משחק PC משחק מחשב או מובייל גם או גם VR? לא מובייל היה PC וPC, פלייסטיישן ואקסבוקס. וסטים דק. מעניין. טוב קצת על הקריירה עצמה שלך מעניין אותי לשאול. אמרנו שעוד נחזור גם ממש לתחום עצמו של משחקי מחשב. אז בעצם את העניין של הלחנה למשחקי מחשב למדת איך עושים או שלמדת הלחנה למדיה והמרת את הידע להלחנה למשחקי מחשב? אז למדתי הלחנה לקולנוע כאילו ככה זה היה, נקרא בזמנו זה היה ממש מסלול ברימון של ארבע שנים אה, שניהל אותו אלי בנקוט. אה, אז למדתי שם אה, שוב הפואנטה כאילו אני אני הלכתי ללמוד זה. ממש במודע כי רציתי לעשות כאילו אלבומי קונספט כאילו מבחינתי הסיבה שרציתי ללמוד זה זה בשביל ללמוד מה שנקרא הלחנה תוכניתית כאילו. ו... ואז אמרתי לעצמי רגע אני כאילו אני בעצם גיימר זה מילה גדולה אני אוהב משחקי מחשב למה שאני בעצם לא לא, אתה יודע, לא לא אנסה לעשות את זה. ואז התחלתי לברר כאילו מי עושה את זה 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 שוב אז זה לא כל כך היה. דבר זאת <קר> אומרת היה אנשים שעבדו בזה לא יודע. לא יודע כל הנילה אקרי מניח שכבר עשה את זה פול טיים ינון צור אני בטוח שעשה את זה כבר פול טיים אבל זה עדיין היה כאילו נגיד בארץ אני די משכונה שבשלב הזה כאילו לא לא יודע אני מניח שאני ואלון קפלן בטח זה שני אנשים שהגיוני להזכיר כראשונים שממש אתה יודע זה מבחינתם מה שהם עשו כאילו הם מלחינים למשחקים. וככה התגלגלתי לזה זה היה פשוט ממש אתה יודע, מספיק קרוב לקולנוע ושוב כאילו בדיוק מה שרציתי לעשות. כמה שזה מצחיק אני משום מה אף פעם לא כל כך עניין אותי לעשות מוזיקה יפה נקרא לזה כמו לתמוך בסיפור כאילו כזה מאוד דגלתי בגישה הזאת של אם אתה מספר בשיר משהו נוראי שנגיד המאזין לא היה רוצה לחוות. אז תעשה מוזיקה שהוא לא רוצה לשמוע. כאילו it's fine זה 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 ממש כזה מעניין כלומר מוזיקה שהיא ממש במכוון כן. מגעילה בוא נקרא לזה ככה או מכוערת לא נעימה. כן אם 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 המטרה שלך זה אתה יודע ל, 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 לעורר את הרגש הזה תשמע, זה נורא מעניין זה מן הדיון הזה שהתחיל בעצם לקרות במאה ה-20, שאנחנו כבר אי. מזמן אחריה שאתה יודע במאה ה-20 פתאום התחילה כל המוזיקה הטונאלית. ש... היא פחות נעימה לאוזן, אין מה לעשות, צריך להודות את האמת, פחות נעימה לאוזן מהמוזיקה של מוצרט ובטהובן, ותמיד היה את הדיון הזה שבאופרות, מה אתה לא, אתה לא אופנדרצקי, בדיוק, כזה, ותמיד יש את הדיון הזה שבאופרות עד המאה ה-20, אז תמיד כשהייתה לך דמות של רשע באופרה, נגיד במוצרט, אפילו בווגנר, הרשעים באופרות עדיין היו שרים מלואות נורא יפות, כלומר, אולי זה היה יותר מינורי וקודר אבל זה עדיין לא היה מוזיקה מכוערת. נכון. ורק במאה ה-20 אתה יכול להתחיל לעשות מוזיקה מכוערת כדי לתאר, לתאר בעצם דמויות מכוערות באופרות. אז, אז, אז אני עדיין שהפיצול הזה אגב אני, אני באמת טוען שיש שתי סוגים של מוזיקה בעולם אחד זה, זה נקרא לזה אין, אין לי שם לזה אבל נקרא לזה מוזיקה. יפה אסתטית סתם לצורך הדיון, ואחת זה, זה תוכניתית ואני mm -hmm. כאילו אני אני תמיד כשאני מספ...מסביר... מנסה להסביר את ההבדל הזה לאנשים אני תמיד נותן את ויוולדי כאילו מול באך לצורך העניין אז כאילו אתה יודע פוגה טוקטה ב...די מינור כי זה המפורסמת אז כאילו זה זה לא... אתה יודע זה משהו טכני זאת אומרת זה כאילו זה, זה מבנה של יצירה בסולם מסוים נכון זה זה כאילו והמוזיקה שם רק בשביל האסתטיקה. או מה זה רק היא שם בשביל להיות אסתטית, נכון? לעומת ארבע עונות שפתאום בא עם איזשהו קונספט עכשיו כאילו כלומר מופשטת לחלוטין שהמוזיקה היא רק לצורך המוזיקה מול תוכניתית שהמוזיקה מתארת דברים אחרים כן אז כאילו לדעתי הפיצול קורה שם אני בטוח שוויאלדי הוא בטח לא הראשון שנתן שם ליצירה וזה אפשר ללכת עוד קודם אבל אתה יודע וויאלדי מול באך זה דוגמה מאוד טובה של כאילו הנה שתי גישות ממש שונות. מהבחינה הזאת ולפחות אם תשאל אותי אז זה תמיד שתי גישות ש... אתה ווילדי. כן, זה כאילו... אתה בגישת אביוולדי. כן, ועם השנים כמו שאוקיי, אז בסדר, באמת במאה ה-20 זה נהיה פחות ופחות טונאלי והרשינו לעצמנו יותר ויותר. אתה יודע, כל הסיפורים על איזה שרדפו אחרי סטרווינסקי וכל הדברים האלה. אבל כן זה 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 מעין ש, תמיד שתי גישות כי לצורך העניין בפופ אתה לא תעשה את זה נכון כאילו זה, זה צריך להיות מכוער לא <laughs> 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 לא זה, זה לא אומר שאתה חייב לאהוב פופ אבל אין פופ מכוער. מעניין אז בעצם אתה לא כותב אתה כותב רק מוזיקה תוכנית כלומר אתה לא תכתוב עכשיו איזה קטע מוזיקלי just out of inspiration כזה מתוך ההשראה שאתה אפילו עוד לא יודע לאן הוא מיועד אולי תעלה אותו לספוטיפיי אתה לא כותב ככה מוזיקה. בלי שום תוכנית מאחוריה. אז זה שאלה טובה זה אתה גם תופס אותי ברגע מוזר לענות על זה כי היום כתבת שני טרקים לא כי משום מה בזמן האחרון אני ממש נכנסתי עמוק לקאנטרי עצוב. ואין לך משחק שצריך כזאת מוזיקה. ואין לי אין לי משחק שצריך קאנטרי עצוב אבל אני חושב שכאילו דווקא ככל שאני בגר אני כאילו יותר. אתה יודע נפתח לפופ כמה שזה מצחיק כאילו אני גדלתי בתור מטאליסט אתה יודע כאילו שכזה אוקיי הייתי בצד היחסית פופי של המטאל של כל מיני לא יודע נייטוויש ו... וסימפוני איקס וכאלה אבל אבל מבחינתי פופ היה כאילו אסור. אתה אתה יודע, שאני... גם אני אולי לא רואים את זה ומאזינים לא רואים אותנו כרגע אבל שנינו די חנונים בסופו של דבר אבל גם אני mm -hmm. גדלתי כמטאליסט. Wow. Lost, וכאלה גדול okay. אז, uh, <laughs> זאת אומרת, כאילו אני אני כאילו I, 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 לא היה דבר כזה כאילו באימד שלי בתיכון לא לא יכולתי להגיד שאתה יודע אני שומע לא יודע מה ריטני ספירס כאילו. כן לא לא קול, כן כן, אסור, חברים היו איתה, וזהו ועכשיו אתה יודע אני כאילו כבר טוב די כן אני שומע קאנטרי עצוב זה זה מה יש. אבל זה אומר אבל לגבי השאלה שלי זה אומר שאתה הולך גם לעשות מוזיקה כזאת לדעתך או שזה משהו שבינתיים אתה רק שומע להנעתך. כלומר יוצא לך לכתוב מוזיקה שהיא לא לצורך משחק או משהו יוצא לי אבל לעצמי זה זה ממש לכתוב למגירה אני כאילו אתה יודע מקצועית אני לא חושב שיצא לי לעשות זה אף פעם. מעניין. <אח> כן, מעניין. אני בעצמי חוטא בכתיבה. <laughs> <laughs> תגיד, עכשיו למי שמתעניין בתחום, מה ההבדל לדעתך בתור אחד שעשה גם את שני הדברים ואז התמקד במוזיקה לגיימינג, מה ההבדל בין כתיבה למוזיקה לסרטים, נגיד סרטים טלוויזיה, נקרא לזה כז'אנר אחד, mm -hmm. לבין כתיבה למשחקי מחשב. חוץ ממה שאמרת קודם שבעצם נגיד, הביטוי של לבטא את הרגש צריך להיות מאוד ספציפי שזה אני מניח דומה בשני הדברים, כלומר גם, גם בסרט אם הבמאי רוצה ערגה. אתה תעשה הרגעה שכנראה תהיה אותה הרגעה בדיוק כמו במשחק יכול להיות שאפילו כן. זה יהיה אותו קיו נכון. אבל בכל זאת אני מניח שיש הבדל ביום יום של איך המוזיקה בנויה האם היא בנויה על לופים הרי יש את העניין שמוזיקה מוזיקה משחקים עכשיו היא לא מסונכנת עם שום דבר מראש אתה לא יודע כמה בדיוק. זמן אז בוא תסביר על זה רגע על הקשיים הטכניים פה ועל הפתרונות גם שאתה משתמש בהם. או, אז, אז הפתרונות אני. אני אגיד שאני דווקא אולד סקול ואני מנסה לא להשתמש בהם, תכף אני גם אסביר למה, אבל מבחינת ההבדלים כן זה שתי תחומים מאוד דומים גם אגב כאילו כשיוצא לי ללמד את זה אני אני תמיד נותן טבלה כזאת של אתה יודע מה ההבדל בין מוזיקה רגילה נקרא לזה לסרטים ואז בסרטים בעצם אתה פתאום מוגבל גם בוויז'ן של מישהו אחר גם באורך של קטע זאת אומרת תדע, אתה יודע בתור מלחין יאללה תכתוב קטע של 7 דקות מי מפריע לך כאילו אבל פה לא כאילו הקיוז. בסרט אתה יודע זה שתי דקות וארבע פריימים כאילו ובאמצע יש כל מיני סינק פוינט של אתה יודע ארגון מוריד את הראש של האורק עכשיו כאילו אתה לא אתה לא יכול להמשיך לך עם המלודיה היפה בדיוק או הפוך לא יודע אם מה שכאילו יש דברים שצריך להגיד לבמאי תן לי רק עוד איזה שש תיבות למלודיה לפני שאתה חותך שם את הראש. כן ואז מה שאני אומר זה שבעצם מוזיקה למשחקים זה זה בדיוק אותו דבר רק שאין לך מושג מתי הוא חותך לו את הראש. ו וזה ממש כמו שאמרת מקשה על זה כי בעצם אתה לא יודע כמה זמן השחקן יישאר בכל מקום ומה יקרה כן בתכלס. אתה, לא, אתה לא יודע כלום. אז כאילו אתה לא יודע כמה זמן הוא יהיה אתה לא יודע מה יהיה המיקום של מה שהוא יהיה אתה לא יודע מה יהיה הסאונד אפקט מסביב זאת אומרת נגיד יש את כל הסיפורים היפים על ג'ון uh, וויליאמס אתה יודע כאילו כשמצלמה uh, טסה ליד מנוע אז הוא יודע כאילו להוריד מהתזמור את, את הנמוכים בשביל לתת uh, את המקום למנוע. עכשיו כל זה יהיה מאוד נחמד בתיאוריה רק שלא עובד במשחקים כי אין לך מושג מתי הוא יעבור ליד המנוע. ואני רגע אגיד משהו הרבה יותר דרמטי אם תחשוב על זה לעומק זה הפעם הראשונה זה, זה כן מהפכה מוזיקלית ממש כי זה פעם ראשונה בהיסטוריה של המוזיקה שהמלחין לא יודע איך היצירה שלו תישמע. ever. גם בסרטים זה לא זה, זה אף פעם לא קרה זאת אומרת כאילו אוקיי יש דברים שמגבילים אותך אבל בסוף אתה יודע איך הסרט יישמע. מה זה מרתק בעצם אתה לא יודע כמה זמן אפילו יהיה כל קיו כן אתה לא כאילו פעם ראשונה ever חוץ מה, אתה יודע, כל מיני נשעונות של קייץ' ו וכאלה אבל כאילו עם, עם הדגים או ווטאבר אבל אבל בסדר בוא נגיד שזה אנקדוטות קטנות כאלה אבל פה זה ממש ז'אנר שלם שכן למלחין הוא לא יודע מה תהיה. צורה הסופית של המוזיקה שהמאזין נשמע. גם למעשה אין צורה סופית אחת יש כמספר השחקנים שאתה לא רוצה לספר אבל כמספר היוזרים בעצם יש מיליון צורות כי זה נתקע פה שתי דקות בשלב הזה זה שלוש דקות וזה הלך להכין ארוחת צהריים בזמן שהוא בשלב הזה והקיו שלך מנגן כבר שעתיים וחצי. בדיוק. וואי זה מעניין מאוד לחשוב על זה ככה אוקיי אז זה באמת בעיה אני בטוח שמי שמתעניין בתחום הזה אז אשמח להבין איך אתה בכלל אז מלחין משהו שאתה לא יודע כמה זמן הוא ייקח. Okay, <laughs> אוקיי אז, אז, אז עכשיו אני אתן אני אתן רנט שלם על אוקיי אנחנו נכנס, נכנסים לכל התחום של האדפטיב, כל הווייזים ואף מודים וכאלה. אז אחד מהדברים הראשונים שקרו לי כשהתחלתי ללכת <laughs> לקלאסים <laughs> זה... זה להסביר בפודקאסט פה מסבירים כל מילה גסה אז אחרי זה אתה תסביר מה זה ווייז ומה זה אף מוד אתה יכול להמשיך אז, את המשפט אחרי אז זה, זה okay, אז אני אסביר עכשיו מה אז, זה ווייז ומה זה אף מוד אז, אז, אז בעצם זה, זה תוכנות שהן נקראות מידל זה בעצם תוכנות שמקשרות בין המלחין למתכנת. Um, והם בונות מערכות שמאפשרות למוזיקה להשתנות בהתאם לפעולות של השחקן. Uh, ועכשיו במקום כל ההגדרה הבומבסטית, um, אני פשוט אתן דוגמה, אתה הולך ביער, זה, זה הדוגמה הכי בסיסית, כן? זה יכול, אתה יודע, זה מעורת ארנב שלא נגמרת, אבל אתה הולך ביער, um, יש איזשהו הייט שמתנגן לו, ואז מגיע יש משתנה שקוראים לו אינטנסיטי אז נכנס אויב אחד למסך ואז האינטנסיטי עולה לשתיים ועכשיו מצטרף גם הבייסטראם ואז האינטנסיטי עולה לשבע כי עכשיו יש מלא אויבים וה ועכשיו גם מנגנים הקרנות וגם מנגנים ה לא יודע הכינורות, וכל התופים. מה התוכנה שבאת ל... לפי טריגרים שקורים במשחק עצמו בין אם זה דמות שנכנסת או כל דבר אחר שקורה לפי טריגרים אתה בעצם מפעיל. אה, לופים מוזיקליים או כל דבר אחר זה כן לופ, זה הטרק, להיות... אבל, אבל זה אותו טרק זאת אומרת זה לא שאתה מחליף טרק אלא כאילו אתה יודע אתה אתה, אתה כאילו סוג של עושה ליירינג אז אתה כאילו מפעיל עוד שכבה כן שוב זה, זה הצורה הכי בסיסית רק בשביל להסביר איך זה עובד <אח> זה כן הולך ומסתבך מאוד כאילו יש לך אחרי זה כל מיני סטינגרים וכל מיני מעברים אתה יכול לעשות זה, זה, זה כאילו זה, זה יכול להסתבך עד אינסוף. אבל הפואנט הזה שבסוף כאילו הפעולות של ה... שחקן משפיעות על המוזיקה עצמה זאת אומרת, זה לא מחליף שיר או טרק אלא הטרק עצמו כאילו חי ונושם ומשתנה בהתאם. למה שקורה במשחק. עכשיו הם... תמשיך את הראנט שלך. <laughs> אוקיי אז זה <אז laughs> אדפטיב אז אחד מהדברים ה... כשהתחלתי ללכת לכנסים ו... והייתי כזה זמינים אותי לדבר בכנסים איזה כיף לי. <laughs> לי. הפאשלה הכי מצחיקה שקראתה לי מיד זה היה כאילו בפאנל הראשון שהייתי בו בחיים. Um, השאלה הראשונה זה כאילו פאנל מלחינים והשאלה הראשונה הייתה um, מה מה אני חושב על אדפטיב ואני פצחתי שם בנאום חוצב להבות שזה בעלה לזהב ובאמא שלכם תפסיקו. אוקיי? Okay? Um, ואחרי שככה נתתי את כל המשנה שלי הבחור אחריי היה כאילו שיתברך לי השם שלו רגע. לא משנה. אני זוכר אחר מנכל כך, מנכ"ל של F-mode, <laughs> לא לא מנכ"ל <laughs> של F-mode אבל הוא הוא, הוא הוא זה כאילו הוא בדיוק אמר טוב אז אני מלחין ואני הוא הבחור שהלחין את גותיקה. גותיקה גותיק. לא משנה. בקיצור אז אז הוא ממש הסתכל עליי ואמר... נעשה גוגל אחר כך מי שמקשיב הוא לא בנהיגה תעשו גוגל, <laughs> ותחפשו <laughs> מי הבן אדם. אז הוא ממש אמר טוב אז אני כיום מנכ"ל של סטארט-אפ שמפתח תוכנת אדאפטיב <laughs> ואז כל הפאנל פשוט התווכחנו. <laughs> הנקודה שלי היא כזאת. <laughs> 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 היה תקופה עכשיו זה קצת נרגש שזה זה באמת היה בעלה לזהב זאת אומרת אתה מדבר עם כל מיני משחקים כאילו מפתחי משחקים שעושים משחק נרטיב. די לינארי ו... ואז אומרים לך אנחנו רוצים אדפטיב וכאילו אני זוכר שהייתי תולש שערות כי זה, זה היה כאילו אתם לא צריכים אדפטיב לאדפטיב יש מחיר כאילו נגיד לעשות מודולציה באדפטיב זה מאוד קשה. אני, אני לא אגיד לא אפשרי אבל מאוד מאוד קשה אממ, בטח לעשות זה טוב. אמ�, לפתח מלודיות באדפטיב מאוד קשה שוב אני לא אגיד על שום דבר שהוא לא אפשרי אבל כאילו לפתח מוטיבים באדפטיב זה. אני אגיד רגע לא אפשרי אוקיי? כי אתה בעצם לא יודע כמה זמן ייקח כל דבר ואתה לא, לא יודע אפשר... האם הוא יופיע אתה לא יודע מתי הוא יופיע mm -hmm. אתה איך אתה מפתח מוטיב שאתה אפילו לא יודע מה המוטיב כאילו כי, כי אתה לא יודע באיזה סדר זה יתנגן. Mm -hmm. יש לך המון מגבלות כאילו ו ו ו ופתאום אתה יודע לצורך העניין לספר סיפור אדפטיב זה הדבר הכי גרוע עכשיו, עכשיו אני אגיד משהו קונטרוורשל שבטח כאילו הרבה מלחינים ששומעים את זה יצעקו עליי. אבל כאילו תצעקו בתגובות בספוטיפיי תצעקו עליי בתגובות בספוטיפיי אני אני אריב עם כולכם. אמ�, לא אבל ברצינות כאילו לפחות איך שאיך שאני חווה את זה כאילו אמ�, אדפטיב מאוד פוגע במשהו כאילו במוזיקה נרטיבית אדפטיב מאוד טוב בלהעביר תחושה שתואמת את מה שקורה על המסך אז אם אתה רוצה לעשות אקשן אז כן זה יצא יותר טוב עם אדפטיב. ככל שיש יותר אוהבים יש יותר כלים רוק רוקנרול מגניב. מצד שני אתה רוצה לספר סיפור מרגש על התפתחות בין יחסים אינטימיים של אבא ובת שהם השתיים השורדים היחידים בעולם וואטאבר. אדפטיב זה, זה כאילו על הפנים. בעצם אם אני אתרגם את זה למשהו קוטובר של שאני יכול להוסיף על מה שאתה אמרת. <laughs> מי שרוצה לצעוק שיצע גם על זה בתגובות זה שאדפטיב בעצם מזכיר לי את איך שאבלטון לייב עובד מה שאני לא אוהב בעצם באבלטון לייב אני משתמש קיובייס מאז ומתמיד זה בעצם מכתיב לך לפחות ה, מה שנקרא שם סשן ויו אם אני זוכר נכון החלק של אבלטון שהוא בעצם החלק הייחודי באבלטון לייב הוא מכתיב לך בעצם כתיבה בלופים כלומר בעצם אם אני מבין נכון גם אדפטי ואתה כל הזמן תהיה בלופים וכל פעם יתווסף. Player, תתווסף שכבה כל שאלה ללופ לא אבל... זה לא כל פעם זה זה, זה הקטע הזה לופים עוד מייל, אני מוכן לקבל לופים כי שוב כי בסדר אז אני כותב טרק אני מפתח את המוטיב באיזושהי צורה ואז זה מתלפלפ אבל סבבה עדיין יש את המוטיב ויש את הפיתוח ויש כאילו את מה שרציתי להגיד פשוט הרבה פעמים אז תסביר אבל מה שקורה באדפטיב זה שיכול להיות שאתה תשמע רק את ההייט mm. כאילו ובהצלחה לפתח את זה אז כשאתה אומר כאילו. אוקיי לופים תמיד יהיו במשחקים בצורה זו או אחרת אבל אבל כן אני כתבתי לא יודע מוטיב מאוד יפה שאתה יודע זה המוטיב של הבת בסיפור שהמצאתי קודם והמצאתי קודם זה בגדול last of last אבל. בוא נגיד שאני המצאתי את זה אוקיי <laughs> okay? ועכשיו אני בכלל לא יודע אם זה יתנגן עכשיו יבואו אנשים ויגידו אבל בסדר אתה יכול אתה יכול להכריח את זה לנגן ושוב אמרתי תמיד אפשר להגיד כן אבל יש פתרונות שזה זה פשוט אני לא יודע למי שיצא לעשות זה בפועל הפתרונות האלה הם על גבול האי אפשריים כאילו כש, כשזה מגיע לנרטיב כאילו. כשאמרת מודולציה זה מודולציה מוזיקלית כלומר מעבר כן, סולם כן. שהוא איך פשוט לא שמה... מודולציה ואדפטיב כן כלומר איך אתה בעצם מייצר את התחושה שזה אורגני ונשמע הגיוני. כן. אוקיי okay, אז כאילו רגע זה בעייתי ואדפטיב זה בעצם שימוש בשתי התוכנות מידלוויר האלה, אלה שזה אף מוד ווייז זה הנפוצות כאילו מה האופציה השנייה כלומר אם לא אדפטיב אז איך המוזיקה כן תתאים את עצמה למשחק בלי להיות תלויה בטריגרים שנעשים באף מוד ובוואייז לא זה תמיד יהיה תלוי באיזה שהם טריגרים במשחק זאת אומרת אז יש המון פתרונות לצורך העניין אתה יודע אם, אם במשחקים לנערים, אז אתה מגיע לאיזושהי נקודה למשל אגב המשחק שלנו כאילו. ש... עכשיו יש יש פשוט נקודות שאתה מגיע אליהם ואז המוזיקה מתחילה להתנגן. אז או שאני יכול לנגן אותה פעם אחת. אני מגיע לכניסה של העיר ואז יש טרק של ארבע דקות ואז אתה יודע המוזיקה הולכת ונשאר טרקס. בלי, בלי קשר טרק. להאם יש איזה פיל שפתאום בא אליך או אם איזה אביר אה, מגיע אליך. המוזיקה תישאר אותה זה, מוזיקה. זה יכול להיות מה שאתה רוצה אבל כאילו כאילו סתם אני נותן דוגמה למשל אתה יודע אתה אתה okay, אוקיי אתה, אתה הולך לך במבוך הולך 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 אגב מתנגן איזה לופ. בסדר כי. זאת אומרת זה, זה קצת מה שאמרתי קודם מה שהדבר הכי חשוב במשחקים זה כאילו לשאול אתה יודע למה למה המוזיקה שם איזה כאילו ו. סליחה איפה לשים מוזיקה קודם כל כאילו למה ו, ואיזה תחושה היא צריכה להעביר אז יכול להיות שהתשובות שלי אגב הן מאוד מסחריות זאת אומרת יכול להיות שאם אני עובד על אנגרי ברד נגיד אז. הסיבה שלי ללמה מוזיקה זה בשביל שהיא תיתקע לך בראש וכשאתה סוגר את המשחק אתה תמשיך לזמזם אותה. It's fine זה בסדר כאילו אין, אין עם זה בעיה למה המוזיקה בטריילר היא מטאל כי מטאל זה מגניב. <אח> תשובה לגיטימית כאילו כל, כל תשובה היא לגיטימית אבל פשוט צריכה להיות תשובה. הנקודה שלי חזרה לנרטיב קצת הסתבכנו זה כאילו יכול להיות שאני הולך במבוך ויש איזשהו לופ שמתנגן וזה בסדר כי אני מנסה לתמוך באווירה הכללית של האפלה במבוך ווטאבר. ואז אני מגיע למקום שבו אני רואה איזה אתה יודע את אימא שלי מרחוק. ואיך אז המוזיקה מה איך אז קורה בשינוי שהוא טבעי בעצם? הוא... טבעי מוזיקלית אני שואל. אז אני אנסה לתכנן את זה, אתה יודע, באותו סולם. כאילו את שתי הטרקים האלה, כי בסוף אני מלחין את שניהם. אבל אז, אז יש שם טרק ש... חדש שמתחיל בזמן שאתה פוגש את האימא, כן. אבל הטרק הקודם ייחתך yeah. במקום שאתה עדיין, אם אני מבין נכון, אתה עדיין לא יודע מתי הטרק הקודם ייחתך. נכון, זה, זה בעיה, וזה באמת תמיד יעבוד יותר טוב באדפטיב ופחות, אבל המחיר mm -hmm. שאתה תשלם על זה, כאילו שאתה תרוויח מזה, זה שאתה תקבל את הטרק של האימא כמו שאתה רוצה. זאת אומרת... סיפורית אתה תוכל מעניין. לתמוך בזה והגרסה הזאת שאתה מתאר כרגע נעשית גם ב-F mode וב-WISE או שזה לא בתוכנות האלה אז אז פה אנחנו כבר נכנסים לזה אני מת לקרוא את הקומנט של הדבר הזה כי כי פשוט יש מיליון פתרונות אני יכול. זאת אומרת כל מה שאמרתי עכשיו יבואו אנשים ויגידו אבל אתה יכול לעשות את כל זה ב-F mode. ש, שזה נכון זאת אומרת אני, אני יכול אתה יודע. לעשות את מה שתיארתי קודם בלוב, ואז ללכת ל לעשות איזשהו סטינגר שיחבר יפה את שתי הטריקים האלה ואז פשוט להגיד לו בטריגר הזה תנגן את זה כל מה שאמרתי אפשר לעשות באף מוד. מה שקורה בפועל זה כשמתעסקים עם אף מוד אתה לא עובד ככה אתה פשוט כאילו מוצא את עצמך משחק עם האופציות של אף מוד ועם ה ו... כלומר התוכנה mm, קצת מכתיבה לך. איך איך המוזיקה שלך תראה במקום שהיא תעזור לך. כן כי פתאום יש אינטנסיטי ואגב פתאום אתה גם עובד מול חברה ואתה כאילו לא לגמרי יכול להגיד להם תקשיבו כאילו אוקיי אני יודע שיש פה F mode אבל אני לא הולך להשתמש בו. כאילו אני, אני פשוט הולך לעשות טרק אחד כל פעם. <laughs> מעניין <laughs> אז אתה יודע יש פה המון אפור כאילו אני, אני לא אומר שאל תשתמשו ב-F mode כאילו. יש מלא שימוש באף מאוד לי אתה להשתמש באף מאוד המון החברה שלי משתמשת באף מאוד זה כאילו זה כלי מאוד חזק מה שאני אומר זה שכאילו היה תקופה שזה היה ממש ראש טו דה גולד כאילו שמשחקים שאין להם שום סיבה לעשות אדפטיב שיש להם את כל הסיבות בעולם לא לעשות אדפטיב הם פשוט התחילו לעשות דברים עם אף מאוד למה ככה כי, כי ברור שעושים כיום דברים עם רק F כדי להבין ושנסגור באמת את, ה, את הפינה הזאת שזה היה מאוד מאוד מעניין אני בטוח שגם למאזינים. מה זה משחקים שאין להם שום סיבה לעשות אדאפטיב זה משחקים שהם פשוט משחקים כמו סינמטיים כאלה שיש להם סצנות ממש מסונכנות בזמן. אז זה קצת כל משחק לגופו אני הייתי אומר שכל ככל ש... תן לי ננסח את זה שנייה כי. שוב זה גבולות אפורים מה שאני אומר זה שככל שהמשחק הוא יותר נוטה לנרטיב. אדפטיב נהיה יותר מסוכן. זאת אומרת, אתה... ככל שהמשחק נוטה יותר לנרטיב, כן, אה, ופחות לאיזה משהו שהוא אותו שלב כזה. כן, אז כאילו, אז מורטל קומבט זה אדפטיב לגמרי. מורטל קומבט יכול להיות אדפטיב. כן, ככל יכול שהחיים שלך יורדים, האינטנסיטי של המוזיקה עולה. אין לו סיפור, כן או... אתה לא יוצא מהסצנה הראשית, אתה כל הזמן הולך מכות באותו מקום. כן, מעולה. נכון. קיבלת זה... מכה, החיים שלך יורדים, אתה מת. כן, ככל שהחיים שלך יותר למטה, המוזיקה תהיה יותר אינטנס, או הכ הכל טוב, מעולה. יפה, אבל משחק שהוא סיפורי ועלילתי ואתה הולך בתוך עולם פתוח ודברים כאלה. כן, הרבה mm -hmm. פחות. ואדפטיב יפגע בזה. מעניין. ואם אתה תפתח F-MOD, אתה אוטומטית תתחיל להשתמש באופציות של F-MOD, וזה יפגע לך ברצף של ההלחנה ובפיתוח של המוזיקה וב... בעצם אתה תתרכז בזה. תשמע, מרתק. אני בטוח שרוב המאזינים לא הכירו F מאוד לפני כן, זה דברים מאוד מאוד טכניים ואיזוטריים כאלה של מי שמתעניין בתחום הזה, אבל אני חושב שזה היה מעניין לכולם, למי שממש ממש מתעניין, מוזמן גם לפנות אליך להמשך הדיון, אחרי זה בסוף הפרק ניתן <אח> את הפרטים. אני, אני רגע אגיד אתה... עוד שתי דברים קטנים, <אח> אחד, כן. כאילו שזה אני בטוח הרבה יגידו, אפשר לשלב, זה גם בסדר גמור, זאת אומרת, אתה יודע, בסצנות אקשן תעשו F מוד, בסצנות <אח> של הנרטיב, כאילו ומצד שני יש סיבה שאתה יודע כאילו כל ה... אני חושב שבתל-טל כל המשחקים שלהם שהם כולם סטורי דריוון אין יותר מדי אדאפטיב uh, um, כל הlife is strange למיניהם בעצם זה, זה פשוט כלי שהרבה פעמים לא צריך ויש לו מחיר. מעניין. שמע אני רוצה רגע לשאול אותך עליך <אח> אחרי <אח> זה עוד נשאל על הבחירות בקריירה וזה ככה כי זה גם פודקאסט כמו שאתה יודע פודקאסט אופטימי ועד כה עוד לא היית פסימי אפילו פעם אחת <laughs> אני יודע שאתה לא טיפוס כזה אופטימי. ועוד לא יצאו לך משפטים פסימיים מדי עד כה אז כל הכבוד כבר. <laughs> אתה יודע אבל זה נקרא פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה ועל בחירות במ... בקריירה <laughs> אבל לפני כן עליך כבתוך האקו הזה של. של הגיימינג. אז קודם כל אתה גיימר בעצמך אתה משחק ממש שעות ביום יש לך זמן לשחק שעות ביום לא כבר לא מאז שזה עבודה זה אגב אף פעם לא הייתי גיימר מאוד כבד אתה יודע, גם הגדרות שלי לגיימר מאוד השתנו במשך השנים זאת אומרת בתיכון הייתי אומר לך כן אני גיימר אני משחק אתה יודע זה שעתיים ביום. כיום אני מכיר גיימרים ואני מבין שזה כאילו זה היום נחשב למינימום זה 16 שעות ביום במינימום כן אז כאילו אני חושב שכך. ככל שהתחלתי okay. לעבוד בזה נהייתי פחות ופחות גיימר אני משחק בהרבה משחקים פשוט מכורח העבודה נקרא לזה אתה יודע God of War אני חייב לשחק כאילו כדי יש... להשכיר כן פשוט יש המון משחקים שהם חלק מהז'רגון זה כאילו ז'רגון איזה מילה יפה אבל אתה יודע זה כמו אני <coughs> לא יודע אם אם אתה מפיק מטאל אתה תשמע את החדש של מטאליקה גם אם אתה שונא מטאליקה נכון כאילו זה העבודה שלך אז אז יש משחקים שאני משחק ככה. וכש... מן הסתם, אתה יודע, אני משחק משחקים שלנו והרבה פעמים אני מחפש רפרנסים לדברים שלנו במשחקים אחרים וכל מיני דברים כאלה, כשאני משחק לכיף עם עצמי זה בדרך כלל במשך פגישות משעממות, וזה בדרך כלל כאילו לגמרי casual. אני אני משחק, אתה יודע, first person shooters בלא ranked כאילו. להעביר את הזמן. כן, כאילו... מספר קצת על הכנסים ועל הכאילו מעורבות שלך בתוך האקוסיסם הזה זה מעניין נראה לי שזה גם מעניין אחרים וגם משתתף בכנסים הרבה בחול חזרתם לאחרונה מכנס בדנמרק איפה זה היה. כן נורדיק עוד חמישה ימים תסיים לגיימס קום אז מה עם הכנסים שאתה משתתף בהם כמה שנים כבר אתה עושה את זה למה אתה הולך לזה מה מה סוג.

שוב כמו רוב הדברים שסיפרתי, זה זה אני הגעתי לזה טיפה במקרה זאת אומרת אנחנו הצגנו את המשחק שלנו באיזה כנס של גיימיז ושם אה, זה היה נראה לאנשים מעניין אז הזמינו אותנו לקז'ל קונקט היה כנס בינלאומי שקרה בארץ שנתיים ואז נתתי שם הרצאה על מה שאנחנו עושים והם אהבו את ההרצאה אז הם הזמינו אותי לאחד באמסטרדם אה, זה היה ואז הזמינו אותי לפאנל הזה שסיפרתי עליו עם, ה עם הסיפור המביך. ו... ובעצם אז כאילו קצת נכנסתי לעולם הזה עכשיו מה זה נכנסתי לעולם הזה <laughs> <laughs> אני אגיד לך את זה במספרים במשך משהו כמו 7 שנים הייתי עושה בערך 20 כנסים בשנה עכשיו כן איזה שלושה ימים וואו כאילו חייתי על מטוסים שליש מהזמן שלי הייתי הייתי בכנסים. זה, זה, זה גם קצת נהיה כזה ספירלי כי נגיד באיזשהו שלב uh, התחלתי שם או, זה היה מגניב לפודקאסט אז נגיד uh, uh, התחלנו שם סדרה של הרצאה uh, סוג של פאנלים של מלחינים שאני חושב שעשינו בכל כנס בעולם בשלב הזה כאילו אני חושב שזה היה ב-GDC ודב קום ושזה בעצם גיימס קום. ריבוט נורדיק ווייט נייט אני חושב שליטרלי כל כנס עשינו בו את זה והקונספט הוא די מגניב אז, אז היינו לוקחים מלחינים די מהשורה הראשונה נקרא לזה ונותנים דקה של איזשהו משחק לא מוכר וכל אחד היה מלחין את זה כמו שהוא היה מלחין את זה. כמו שהיה בכנס עכשיו בנורדיק נכון כן, אז שם זה מסורת זה כבר היה אני חושב הפעם השישית שזה קורה כלומר הלחנה של אותו קטע על ידי כמה מלחינים שונים ואז אפשר כזה לראות את האופי של כל מלחין ולהשוות את המוזיקה. כן כל אחד מדבר וכאילו ובעצם הרעיון זה להראות כמה מוזיקה יכולה להשפיע על סצנה. מהמם זה משהו שממש כמו קורסים באקדמיה שאנחנו עושים אצלנו באקדמיה זה תרגיל מהמם זה מעולה הקטע המגניב הזה אחד זה אנחנו בדרך כלל לוקחים משחקים לא מוכרים אנחנו בדרך כלל. כאילו לפעמים עושים טריילרים ולפעמים עושים סינמטיק ולפעמים עושים גיימפליי אז אתה מקבל כאילו אתה יודע בפאנלים שונים כאילו מקרים שונים. למי שלא מכיר מה זה סינמטיק טריילר וגיימפליי בשתי מילים על כל אחד מהם. טריילר אנחנו יודעים מה זה סינמטיק זה בעצם סצנה שהיא מרונדרת או קבועה מראש כאילו אז זה כמו סרט כאילו זה ממש כמו סרט שהוא כן שהוא לצורך העניין לא אדפטיבי בשום צורה אינגיים זה בעצם איך שכאילו חלק רגיל מהמשחק. אוקיי. אז אז כן זה, זה נגיד דווקא חוויה זה נקודה מעניינת אף פעם לא חשבתי עליה שלסטודנטים יוצא לעשות את החוויה הזאת כל הזמן כן. כי בעצם נותנים להם את זה בתור עבודה ואז הם רואים את ההבדלים. חלק מקורסים תמיד אצלנו גם באקדמיה זה להכין את אותה סצנה כולם. אז, אז זהו זה ממש מגניב כי אף פעם לא חשבתי על זה ו, ופה זה בעצם סוג של אותו דבר אבל עם המלחינים הכי טובים בעולם. ולקהל כאילו זה... הרחב שיכול כזה להקשיב וללמוד כן. מזה. כן ואיכשהו הדבר הזה תפס תאוצה כאילו אני חושב שבשלב הזה זרוק מלחין למשחקים הוא היה בפאנל הזה. וואו. אז לא יודע, ג'ייסון גרייבס, ינון צור, ניל אקרי היה אמור לבוא אבל ולבריז בסוף, אוסין ווינטורי היה בכמה, אני חושב שכאילו באמת... מה שהגדולים הגדולים. כן כן, זה בדרך כלל כאילו, אתה יודע. השורה הראשונה <laughs> אני, אני לא יודע איך אלה <laughs> מלחינים שכן הם טובים. <laughs> ו... ואז אתה באמת רואה כאילו הבדלים אתה יודע לפעמים מטורפים כאילו היה לנו פאנלים שכולם עשו דברים די דומים למרות שזה נדיר ויש פעמים שאתה כזה. איך זה יכול להיות שכאילו אותה סצנה הלחינו אותה כל כך שונה כל כך שונה אחד לקח בכלל כי בעצם לא נתתם פה את השלוש הגדרות האלה שאתה אמרת שאתה מבקש מכל דבלופר, נכון לא אמרתם תיתן לי ערגה אירית ימי הביניים שאז כל אחד היה מחפש את אותם רפרנסים כלומר, נתתם פשוט סצנה וחופש מוחלט. וההבדלים מטורפים אני זוכר נגיד פאנל שאתה יודע אני אני חושב ש... גרסה אחת הייתה שיר בלוז, גרסה אחת היה כזה אתה יודע סימפוני אפי ענקי וגרסה אחת של של ינון היה סוג של פשוט נשימות כאילו הוא פשוט עשה. וואו. זה היה כל כאילו אם אני זוכר נכון אולי אני חושב בטח היה שם איזה טיפה סנטר או משהו אבל אתה יודע המרכז היה כאילו פשוט נשימות ואתה כזה וואו זה סו קול. דרמטי. אז רגע זה היה כדי לספר על משהו אחד שקורה בכנסים 아, האלה, ואתה הולך נכון. כבר שבע שנים לכנסים כאלה. כן כנסים זה עולם זאת אומרת אתה יודע זה אתה עושה את זה כדי בעצם להכיר את הקהילה וכדי שיכירו אותך וכדי להיות אז... חלק מהאקוסיסטם וגם כדי לטוס לחול אז, אז, אז אישית כאילו אני עברתי עם זה קצת אה, תהליך ש. אני זוכר שכשאני התחלתי ללכת לגזי אמרתי כאילו אוקיי אני בא בתור מנכ״ל אני אהיה אתה יודע עכשיו אני ביזנסמן, למרות שאין לי מושג איך עושים את זה כי אני מוזיקאי. באת עם החליפה של הטי שירט מה שנקרא. כן עשיתי כן כן גם על זה יש סיפורים מצחיקים אבל כאילו אבל אני באתי מאוד אתה יודע בכזה אוקיי אני אהיה ruthless co. ומצאתי את עצמי כאילו מכיר שם את החברים הכי טובים שלי היום. כאילו אנשים שבאמת עברתי איתם דברים שקשה לי לתאר זה גם. כאילו מצב מאוד אקסטרים אתה חושב שאתה כל הזמן אתה, אתה טס לכל למד... פעם מדינה אחרת אתה מדבר בשפה אחרת אתה פוגש די את אותם אנשים אבל אתה רואה אותם רק במצב הזה אתה חי במלונות וכל היום אתה ער כאילו לישון נגיד כאילו אנשים לא מדמיינים כנסים נכון נגיד לישון ארבע שעות בלילה זה כאילו זה די פינוק בכנס. Wow. אמ, אתה. הולך כל היום להרצאות ואז גם הולך לדרינק או הרצאות או פגישות ואז תשמע אתה יודע מה אני אם אם לא אכפת לנו מזמן ואחרי זה אפשר לערוך את הלא מעניינים החוצה אני אספר כאילו יום ממוצע איך הוא נראה בכנס כי כי פשוט עם השנים הבנתי שאנשים לא מדמיינים את זה נכון. אז הנה יום ממוצע אתה קם נגיד בשעה וחצי שמונה תלוי איפה המלון שלך כי הפגישה הראשונה שלך היא בתשע. אתה מגיע לשם ברבע לתשע עושה קפה עושה פגישות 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 עד ארבע. בארבע אם המלון שלך קרוב אתה אולי קופץ לאיזה מקלחת זריזה לפעמים אתה ישר הולך לאיזה מיני מפגשון כזה שש בדרך כלל יש איזה אתה יודע, מינגלינג שאתה צריך ללכת אליו. שבע שמונה יש איזה ארוחה נגיד אם אתה ספיקר אז בדרך כלל ספיקר דינר או איזשהו אירוע כזה רשמי 10 יש את המסיבה הרשמית שזה בדרך כלל במועדונים די גדולים אתה יודע במימון גוגל כאילו זה מסיבות די uh, אקסטרים כאילו חנונים חנונים אבל המסיבות הם אקסטרים זה שכולם יושבים שמדברים על מחשבים <laughs> זה נושא אחר <laughs> uh, המסיבה היא נגיד עד 12 אחרי 12 הולכים לבר. יושבים שם עד איזה שתיים. אני בטוח שהמאזינים עוברים לעצמם חיים קשים מה שנקרא. לא אז חכה אז אני אז אגיע לזה אני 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 מגיע לזה לא ואתה באמת ישן במקומות טובים. בשתיים בדרך כלל כאילו בשלב הזה אתה מאוד שיכור כי אתה אתה יודע אתה שותה די רצוף מאז לפחות מאז הספיקר דינר. בשתיים אתה הולך לבר השני שלוש וחצי בדרך כלל כבר מתחילים להתקפל ארבע ארבע וחצי אתה מגיע למלון. אתה מתקלח אתה מכין את הפגישות שלך ליום אחרי אתה הולך לישון בחמש אתה קם בשבע וחצי שמונה שמונה וחצי עם פינוק. ולעשות את זה פעם ראשונה היה כאילו טירוף זה היה הדבר הכי כיף ומשוגע שעשיתי ever. הפעם השנייה הייתה ממש מגניבה. עכשיו קודם כל דמיין כאילו אתה יודע אל, אל דמיין יום אחד כזה דמיין רגע שאתה צריך לשרוד ככה 4-5 ימים. גיימסקום זה 10 ימים. שבע לא משנה כאילו אבל אבל אתה יודע זה, זה כאילו ולפעמים אתה עושה שני כנסים רצוף אז אתה עושה את כל הדבר הזה עולה לטיסה מגיע לעוד כנס כזה ואתה עוד בג'ט לכל הזמן ובפעם הזה. השישים זה קצת פחות כיף ממה שזה נשמע כן. זאת אומרת אני לא אומר שזה לא כיף זה מאוד כיף אבל זה זה באמת קשה כאילו בשיא הרצינות זה קשה יש מעט אנשים דעתי שיכולים. אתה יודע לשרוד את הלייפסטייל הזה אם אתה לצורך העניין נשוי יש לזה המון מחירים. גם אם אתה לא. ו... ומצד שני אתה... אז שתי דברים על זה: אחד, כאילו אתה לא הולך למסיבות האלה עד ארבע כי, כי זה כיף, אתה הולך לזה כי זה מתי שכל הדברים נסגרים. זאת אומרת, אני לא חושב שראיתי חוזה נחתם בפגישות בכנס אי פעם, אבל ראיתי המון דברים שמסוכמים בשלוש בלילה. אז אתה חייב ללכת לזה, זאת אומרת זה מתי שדברים נסגרים זה כאילו העבודה שלך. וזהו ואתה די מהר מגיע למקום שכאילו אתה הדבר האחרון שאתה רוצה זה ללכת לבר השלישי כאילו זה כבר, כאילו, אתה באמת לא מעניין בוא נסגור עכשיו רק לא עוד דרינק כאילו בשלוש בלילה. כן. שמע מעניין ואתה עדיין הולך לכנסים האלה כי כבר עכשיו היית באחד וגם אמרת שאתה ממש עוד כמה ימים תעשתה עוד אחד. כן אז אז קצת התמצחת קצת הפחדתי מאז הקורונה אבל אבל כן נגיד שנה אני יודע אני בטח שבע כנסים נגיד משהו כזה כאילו במונחים שלי שלפני קורונה זה די מעט אבל אבל כן נוצר שם איזה שהם חיבור של אנשים שאתה יודע כאילו עם כל הצחוקים של הבר וכל הזה ואוקיי משתכרים בלילה זה בא עם כן המון חוויות זאת אומרת לא יודע לברוח מסוחרי סמים באמצע החיים בברלין נשמע כמו סיפור מצחיק. אבל האנשים שעשית את זה איתם מאוד רוצים לעבוד איתך אחרי זה. ואגב זה לא משנה אם זה בתור מלחין או בתור משקיע או בתור מה שזה לא יהיה. כן, זה יוצר בונדינג מאוד uh, קרוב. זה, זה יוצר בונדינג באמת קרוב. כאילו אתה יודע, אנשים כאילו טסים אחד לשני לחתונות, לזה זה כבר נה, נהיה כאילו כן. קבוצות מאוד באמת חברים שכשיש הזדמנות גם לעבוד ביחד מנצלים את זה. ו... בכלל שווה לכם לעשות פעם איזה אירוע חברה כדי שבאמת יבקשו פייס טו פייס ובאמת יווצרו החוויות האלה שקוראות כן, לאיזה כן, בונדים זה, זה, זה שלא קורה בזום. יום, יום אחד זה יקרה. <laughs> <אחד. laughs> לא נפגשנו אנחנו יש אנשים שנפגשים אצלנו בחברה פשוט לא כולם לא כולם לא כולם, כולם ביחד אחת. אף פעם כן. לא קרה. אבל אבל הנקודה שלי זה שנגיד אני המון זמן נחזור רגע להקשר של הלחנה כאילו אני חושב שהייתי מהראשונים שהתחילו לעבוד בזה ורוב הלקוחות שלי היו היו מחול אני חושב שנגיד אם מסתכלים עליי ועל אלון אז אז אלון עבד המון בארץ וכאילו אני הסגתי את כל העבודות שלי מאימיילים ופייסבוקים וכאלה. ומלא זמן אמרתי לעצמי למה למה אני צריך את הכנסים האלה כאילו ידעתי שהם קיימים הייתי כזה אני מסתדר בסדר. ואז הגעתי לכנס כזה וסתם אני נותן את זה כמשל אבל אתה יודע ברחנו מהסוחרי סמים מתחת לגשר בברלין ו... ואתה מבין שכאילו זהו, הבן אדם הזה לא הולך לעבוד עם מלחין אחר. אלא אם כן אתה תפשל אתה יודע יש שם איזה. כן, אבל... אתה תהיה הראשון שהוא יפנה אבל כן כאילו זה, זה בסוף קשרים שמאוד קשה ליצור אותם ברימות. ו... כן, וכאילו לה, להגיע לקרבה הזאת. יפה, תשמע, אני חושב שגם נוצר פה כבר איזה טיפ מאוד יפה, כי תכף אני רוצה כן לשאול אותך על טיפים שיש לך לאנשים שמטענים בעניין, בעניין של החלה לגיימינג, אבל כבר נוצר פה איזה טיפ מאוד יפה כזה שקשר אישי אה, זה בעצם הסיבה הראשונה שמישהו יעבוד איתך וקשר אישי שנוצר מאיזה בונדינג אה, חווייתי ביחד. אז, אז פה אני אגיד משהו יותר קיצוני שאני אומר הרבה למלחינים שאתה יודע, יוצא לי. דבר איתם כאילו לדעתי זה כמעט הפרמטר היחיד כיום עכשיו הרבה אנשים לא יסכימו אני, אני מניח אבל לפחות מהניסיון שלי איך שהייתי מנסח את זה זה ככה. יש איזשהו threshold מקצועי שצריך לעבור. זאת אומרת אתה, אתה לא יכול להיות מלחין גרוע ו, ולא לא משנה מכמה סוחריזמים תברח אתה כאילו לא תקבל <laughs> עבודות אם אתה גרוע אבל מהרגע שאתה עובר את הטרשולד הזה. זה כמעט לא משנה כאילו מה שמשנה זה הקשרים האישיים ומי רוצה לעבוד איתך ו... ואוקיי שיקולים כמו הרזומה שלך וכל מיני כאלה אבל אבל קשרים אישיים זה הכל אגב כאילו אתה, אתה תופתע כמה אני סתם הולך לזרוק מספר אבל אתה יודע מיליארדים בשנה מושקעים רק על קשרים אישיים. לא אני לא מדבר על מוזיקה ל... למשחקים אני מדבר בכלל זאת אומרת השקעות זה. תחום שהוא הרבה פחות מתמטי ממה שנראה. ברור, ברור. יש את הסיפורים <אח> האלה על סופטבנק היפני שהשקיע באדם נוימן שבסוף היה פלופ וסכם וכל זה. הוא השקיע כן. בו לפי הסיפורים 8 מיליארד דולר על שיחה של 10 דקות במונית. ל... כלומר זה לא היה על נכון. בסיס גרפים וזה אלא 8 מיליארד דולר כן. על בסיס כריזמה אישית ואיזה אתה יודע קשר עין שעבד טוב ביניהם. כן ואגב משקיעי אתה יודע הייטק יגידו לך את זה מאוד פתוח כאילו שום משקיע לא יגיד לך אני. <אח> אני משקיע במצגות כולם יגידו לך אני משקיע באנשים כן ובקשר ה... אגב אני יודע לספר על עצמי אני זוכר שחזרנו מקובה אדיס 2016 וזה היה אחרי שנפגשנו עם המון משקיעים בשלב הזה וכולם די צחקו לנו בפנים ודי בצדק ואני זוכר שאמרתי לשי שאז היה שותף ובן כאילו אני לא יודע אם זה יקרה אבל אני בטוח שמצאתי משקיעים שהיו מאוד רוצים להשקיע בנו. כי פשוט מאוד הקלקנו בכנס. Uh, ואז התחלנו לדבר ביזנס וזה, וזה והם באמת היו כאילו לחברה קוראים רובו ג'נטלמן והם באמת היו המשקיעים הראשונים של קפריציה. יפה. זה לחלוטין קרה כי אתה יודע בילינו שלוש לילות ביחד בכל מיני יפי. כאילו והקלקנו. ארנולד שמע אנחנו כבר כמעט שעה אני לא יודע אם שמת לב לא. ואני רוצה <laughs> עוד לשאול אותך שתי שאלות ככה לסיכום ולפני כן אני רוצה לסכם שלדעתי קודם כל אתה באמת אה, אה, לדעתי הפתעת את עצמך בזה שאתה טיפוס הרבה יותר אופטימי ממה שאפילו אתה חשבת. <laughs> אני לא, <laughs> לא האמת שלא יצא לנו לדבר על זה. אני חושב שהפרק הזה ומשהו בחוויה פה בסטודיו, הסטודיו הזה הופך אנשים לאופטימיים, כי לא יצא לך שום משפט פסימי ולהפך, יצאו לך פה אה, ממש אה, טיפים ודברים מאוד אה, אופטימיים על החיים, אז אה, הלך עליך. <laughs> <laughs> כן. <laughs> רצית לבוא עם הפסימיות שלך ולא הצלחת. לא, לא רציתי, אבל תשמע, אני... יהיה לך עוד שתי שאלות לענות עליהן שאולי תצליח להשחיל בה את הפסימיות הזאת שלך. יאללה, אני אשתדל. אז הראשונה זה לאחרים והשנייה היא עליך. הראשונה זה באמת טיפים. אמרת כבר ככה לאורך הפרק כל מיני, אבל אולי יש לך עוד כאלה שאתה רגיל להגיד אותם. לימדת גם בכמה מקומות, לא הזכרנו את זה, לימדת בפלוטו. אתה עושה סדנאות קבועות ב-BPM. תזכיר אתה איפה לימדת בעוד כמה מקומות? לימדתי די הרבה כי כאילו זה היה איזה שהוא עיקרון שלי עד לפני ממש לא מזמן תמיד ללמד איפשהו. לימדתי בטילטן, לימדתי במנטור, ניהלתי מרכז למוזיקה ללהקות נוער תקופה מאוד ארוכה בירושלים. וואלה. עשיתי פסטיבלים של להקות נוער גם בירושלים. אז אם מגיעים אליך היום מלחינים צעירים נגיד להתייעץ שרוצים ללכת לכיוון הזה של הגיימינג נהיה מאוד מפוקסים mm -hmm. תן להם כמה טיפים שעוד לא אמרת עד כה נגיד חוץ מהעניין הזה של ללכת לכנסים שזה נשמע מאוד חשוב לפי כל מה שתיארת אבל עוד לא טיפים. אז ללכת לכנסים האמת כמו. זה לא כל כך טיפ טוב כי לא זה טיפ לא עוזר לשם כי זה יקר טילים mm -hmm. כאילו זאת אומרת תשמע, כרטיס נגיד לכנס ממוצע עולה משהו כמו אלף דולר. זה יש כל מיני כרטיסי אינדי יותר זולים וכאלה אבל זה לא זה בלי הטיסה והמלון וה... כן, אז זה כאילו סך הכל אתה יודע. זה בין 2000 ל-6000 דולר הוצאה פר כנס זה זה אתה הולך לזה לא לא בתור סטודנט נקרא לזה בדרך כלל. הטיפים שכן אני בדרך כלל נותן זה זה שתיים די קבועים כי זו שאלה שחוזרת עצמה הרבה. אחד זה כאילו זה נשמע קל וזה מצחיק כי זה טיפ שאני לא יודע. מה הטיפ שתכף אני אסביר. אבל אגב אני אגיד שבשלב הזה הייתי בהמון פאנלים של מלחינים השאלה שאתה שואל תמיד נשאלת אתה יודע איך מלחינים חדשים נכנסים לתעשייה והתשובה הזאת. תמיד... אני אתייחס לזה כי השאלה שלך היא מאוד מקורית למה שאמרת עכשיו. מאוד מקורית, כן. לא אקח את זה אישית. אבל... ועדיין נשמע את התשובה. לא אבל זה ברור כי זה באמת השאלה אתה יודע הכי מעניינת כאילו אבל אבל אני כן אגיד שתמיד יש תשובה שחוזרת בכל פאנל שהייתי בו. כל כאילו לפחות ממלחין אחד שיושב בפאנל תמיד סקרנת עשית בילדאפ יפה אז תמיד מישהו אומר שאתה חייב לבוא עם משהו מיוחד עכשיו. המשהו מיוחד מאוד קשה להגדיר יותר מזה אם, אם הייתי יכול אני יודע להגיד מה אני עשיתי בזמנו אז מה שאני עשיתי בזמנו זה בגלל שלמדתי הלחנה לקולנוע אז uh, כשיצא הטריילר של דיאבלו שלוש, אז ידעתי שהמנכ״ל של בליזרד בא לבקר בארץ ופשוט עשיתי לו ריסקור עכשיו כאילו זה היה תוך 24 שעות כי הייתי די מהיר וטוב בזה. ו... ואז הבאתי לו אז אתה יודע היה כאילו טריילר של דיאבלו שלוש פשוט עם מוזיקה שלי הכל מוזיקה סאונד דיזיין הכל. ו... ואנחנו מדברים על 2011 עכשיו. הבאתי לו את זה אין לי מושג אם הוא ראה את זה עד היום. אבל כן התחלתי הבאת, איך אתה מביא לו כזה דבר מה זה על דיסק אונקי זה, או... זה היה איתו מפגש כן הבאתי לו סידי לדעתי אוקיי okay, אוקיי okay. עם... אולי זה היה דיסק אונקי אני לא זוכר okay. אבל. אבל לדעתי זה היה סידי אז עדיין. ו... אבל גם אתה יודע שמתי את זה בפייסבוק התחלתי לשלוח את זה לכמה חברים וכאלה וככה ליטרלי קיבלתי את העבודה הראשונה שלי כאילו יום אחרי זה. מישהו מ... זה היה איזה חברת הימורים אבל נתקל בזה בפייסבוק והיה לזה כזה הרבה אפקט כי זה היה כאילו איכשהו זה זה אחד מהדברים שהיה בסרטים כשאתה סטודנט אבל לא היה מקובל משחקים זאת אומרת אנשים ראו את זה בזמנו והיו כזה. הולי שיט הוא כתב את המוזיקה של דיאבלו ואז הם היו מבינים שלא mm. אבל אז הם גם היו אומרים בוא נה אנחנו חשבנו שהוא כתב את המוזיקה של דיאבלו כאילו וככה זה היה נשמע אם אני הייתי עובד בבליזארד. והיה לזה המון אפקט אז אני אגיד שכן כיום זה סטנדרט כאילו, כאילו לעשות ריסקורים זה לא אתה יודע זה, זה מאוד ברור מלאבר אבל אני חושב אני סליחה אני בטוח שלא הייתי הראשון שעשה את זה אבל אני לא מכיר עוד אנשים שעשו את זה באותה תקופה כאילו, למרות שאני בטוח שהם קיימים. ו... ואני יודע שזה מה שהתחיל לי את הקריירה אז זה היה המשהו אקסטרה שלי זאת אומרת שהייתי יכול לבוא לאנשים ולהגיד הנה משחק טריפל איי לי אין שום רזומה בכלום אבל היי אי, הנה איך שזה היה נשמע ובזמנו זה היה משהו חדש. לא יודע מה, אוסטין ווינטורי שאתה יודע הוא עושה הרבה כזה מוזיקה יותר קטנה של קברטטים וכל מיני כאלה כאילו בסוף רוב המלחינים שתסתכל עליהם יש להם איזשהו סיפור על המשהו הנוסף שהם המציאו. כי הנה המציאות שמלחינים חדשים הולכים להיתקל בה. אגב זה יכול להיות גם סרטון טיק טוק מגניב אני לא יודע כאילו כאילו המשהו הזה יש מיליון דרכים לעשות משהו כלומר, הוא לא בהכרח מוזיקלי המשהו המיוחד הזה בכלל לא לא חייב להיות מוזיקלי תעשה ערוץ טיק טוק שבו אתה לבוש כמו גויאבה ששרה. איזה מין added value שיש לך כמלחין מעבר לזה שאתה יודע להפעיל קיובייץ ולכתוב מוזיקה מרגשת ועם ערגה. אני אגיד את זה טיפה אחרת אני אגיד את זה ככה. אז אז את זה אני גם זה, זה מגניב לי היה לראות את זה כשהקמנו את החברה כי פתאום אני הבנתי איך זה נראה מהצד של המפתחים. כל מפתח לא משנה כמה המשחק שלו קטן הולך לקבל בערך 100 ומשהו קורות חיים של מוזיקאים כיום זה זה פשוט המצב כאילו כשאתם שולחים מייל של היי hey, שמעתי שאתם עובדים על משחק מגניב יש עוד לפחות כאילו אני מבטיח לכם יש עוד לפחות 99. זה אתה אומר מניסיון שאתה רואה בעצמך. כן, כאילו אני יודע שאנחנו מקבלים לא יודע כמה כאלה בשבוע. Um, יש איזה בדיחות כאילו בתעשייה של אתה יודע, I was looking for a programmer, found five composers, כאילו אז uh, הנקודה שלי זה, זה כזאת מתוך המאה האלה יש שלוש שהם שוקלים כי הם חברים שלהם או שהם מכירים דרך או, או אולי יש חמש כאלה. יש עוד חמש שהם ישקלו כי הם נראים להם מגניבים. איך אתם הופכים לחמש האלה? כי, כי החברים שלהם כבר סגורים כאילו. הם לא הסתכלו על כל המאה אבל הם כן נבחרו ממש קצת אז אם הצלחתם להבדיל את עצמכם איכשהו מהמאה מיילים האלה זה מעולה כאילו וזה מה שצריך לעשות. איך עושים את זה אם היה לי איזה רעיון מבריק חדש הייתי גם עושה אותו כאילו אז אני לא יודע אני חושב שאם היית אומר את התשובה לאיך עושים את זה הוא כבר היה סותר בעצם את הטיפ כי הטיפ הוא להיות. מיוחד ומשהו שאתה יכול לתת אתה לא אתה ארנון אלא את, אתה זה כל בן אדם שמקשיב עכשיו מה שאתה יכול לתת כשאף אחד אחר לא יכול לתת אז אם היית נותן <אח> את התשובה הזאת זה כבר לא היה יוניק בין וזה בין. גם בטח לא היה אישי. כן ואגב אתה... בדיוק מה שמה כמו שסיפרתי כאילו כשאני עשיתי את הריסקור הזה זה באמת היה כזה כאילו מלא חברות פוריל כאילו מלא חברות אשכרה כתבו לי בחזרה כאילו רגע מה אתה כאילו אתה אלחנת את דיאבלו והייתי כזה לוח. Are you insane? אני לא הייתי שולח לכם מייל אם אני הייתי מלחין את דיאבלו אבל כאילו הנקודה שלי זה שבאמת לא הכירו את זה אז אבל כמו שאמרת זה היה רעיון טוב וזה נהיה סטנדרט אז כאילו ואני חושב שכמעט לכל מלחין שתדבר איתו יש משהו כזה שהוא עשה. ניר עם היוטיובים שלו כאילו הם... נזכיר ניר שור שהתראיין ממש בפרק השני של הפודקאסט למעשה הוא היה אורח הראשון אי פעם בפודקאסט כי הפרק הראשון זה הסבר שלי על מה הפודקאסט אז כולם מוזמנים לחזור לפרק מספר 2 עם ניר שור שהוא גם מתחיל עם משחקי מחשב הוא גם מספר על הערוץ יוטיוב שלו שהוא עושה שם קאברים. כן, וזה שירים וזה שירים שירים והתחיל, שירים אני חושב שהתחיל אני לא מאה אחוז בטוח מה, מה הלך שם ואני חושב שזה התחיל ממודים הוא עשה מוזיקה למודינג ודרך זה כאילו התחיל שכון, לעשות גם כמה מוזמנים להקשיב לפרק אז, אז הנה פשוט דוגמה כאילו שאתה יודע כאילו הנה טיפ שלא לא, לא, לא יודע אם הייתי נותן למישהו אבל הנה הוא עשה את זה זה עבד ו, ואני חושב שלכל מי שאני מכיר שבאמת עובד בזה יש יפה משהו כזה שהוא עשה שני אחד. טיפים קבועים שאתה יודע זה טיפ אחד כלומר להיות למצוא את האיחוד. שיבדיל אותך מתוך המאה המיילים האחרים. כן. Um, הטיפ השני זה לתת value ולא רק לקחת אז כאילו כמה שזה מצחיק זה, זה בעצם זה זה זה, זה, זה לעשות פודקאסט. במקרה שלי כאילו סליחה שאני מדבר רגע על עצמי אבל זה, זה פשוט כי תודה, זה אתה יודע זה הדוגמאות שלי. רואה אתה ש... לדבר על עצמך ארנון גם. אל תתעשה למרות כבר בהתחלה זה... אתה זה... צנוע. נק, נקודה <laughs> טובה. <laughs> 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 מדי. כן אבל אני מתכוון לזה פשוט זה הסיפורים שאתה יודע אני יודע להעיד לא, כאילו אותם הכי טוב כי. אז למשל מה שסיפרתי על, ה... על הפאנלים האלה שעשיתי אז... אז עכשיו אני רגע אני אספר את זה בקטנה כ... כמשל אני לא אנקוב בשם של הבן אדם כי כולנו מכירים אותו אבל אבל היה איזה מלחין די מוכר שאתה יודע כשהתחלתי כאילו ממש ניסיתי להשיג ממנו תגובה הוספתי אותו כחבר בפייסבוק כתבתי לו מיילים כלום נאדה אוקיי. ובאיזשהו שלב. התחילו הפאנלים האלה אז באתי ואמרתי היי כאילו אז אני עושה את הפאנלים האלה בכנסים אני יכול לסדר לך אתה יודע טיסה מלון והכל כאילו הכנס ישלם תבוא לפאנל יש לנו מלחינים אחרים בפאנל וזה ואז הוא כאילו דיבר איתי כי עכשיו יש לו מה להרוויח עכשיו אני לא אומר את זה בקטע של איזה קאקה הוא כן זה מאוד הגיוני כאילו מיליון אנשים פונים אליו אין לו כאילו אבל פתאום היה לו סיבה. ו... ו ו ומשם כאילו זה, זה כבר אה, כמו כדור מתגלגל כזה אתה יודע זאת אומרת כאילו זה באמת בנאדם שלא היה לו שום סיבה הגיונית לדבר איתי עד אותו רגע. והערך זאת... שאתה נתת הוא בעצם היה לארגן פאנל במקרה הזה. כן כאילו לא, אתה יודע להביא אותו לכנס mm -hmm. שזה נחמד mm -hmm. זה וזה בלתי להיות מודריטור של פאנל בעצם. להיות בפאנל. בפאנל. אבל אוקיי. זה כאילו זה כן לארגן אתה יודע ארגנתי לו כאילו, כאילו בדרך כלל לפאנליסטים מארגנים כאילו טיסות ומלונות mm -hmm. וכאלה. ות... כניסה לכנס, זה חוויה מגניבה, זה לא שיחה של, אתה יודע, כל ה, היי כתבתי את זה, אתה יכול לשמוע טרק שלי ולתת לי הערות כי, כי כאילו הם מקבלים מספיק כאלה, ברור. כאילו חיל רבק, אני מקבל מספיק כאלה. ופתאום יש לך כאילו, אתה יודע, אתה בא בכזה, ו... ואז אחרי זה נגיד, אתה יודע, זה היה כזה, <laughs> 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 כאילו, היה את הרגע המביך של להוסיף אחד בשני את השני בפייסבוק. כשכאילו אני כזה שלחתי לך איזה חמש פנדינג כזה וייט אני לא אוהבים על מי פייסבוק כזה נופ. רגע זה רשום לך פנדינג כבר שנתיים כשיש לו שם עוד אלפיים פנדינג בדיוק אז כאילו. והטיפו הוא בעצם אם אתה או את מלחינה לחשוב על איזשהו... ערך נוסף כמו שאתה אומר שאפשר לתת בין אם זה. להרים פאנל או כל דבר אחר שכאילו יגרום לך לפנות אל האנשים האלה לא רק הנה מוזיקה שלי תקשיב למוזיקה. כן אגב כאילו לא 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 דיברנו על זה כי גם אמרתי אין שם איזה סיפור נורא מעניין אבל אתה יודע זה היה חוויה מאוד שונה לבוא ל, לא יודע להגיד גיטריסט וגאנזן רוזר סתם כי זה השם הכי מגניב. זהו אמרת שתספר לו... איך הגעתם לגיטריסט אתה חייב לסגור את הפרק באיך הגעתם לגיטריסט איך קוראים לו לגיטריסט אזכיר שנייה קוראים לו במבלפוט. איך הגעתם לגיטריסט של גנץ רוזס שיקליט לאלבום שלך? הוא מוכר בתור במבלפוד, זה בעצם לכל מי שמתבלבל למה זה לא סלאש, זה כשגנז התפרקו הוא מי שהחליף את סלאש. אוקיי, ואיך הגעתם לגיטריסט שלו ושל לבן אסנס? אז שוב אין סם סיפור נורא מעניין, זאת אומרת כאילו איך שהגענו אליהם היה... הלהקה שלי דיברה עם with temptation בזמנו על לפתוח להם טור. ודיברנו עם הגיטריסט שלהם ופשוט זכרתי שהוא גיימר אז כשהם ציינו את הרעיון הזה של אלבום משחק אז כאילו כתבתי לו כי היה לי את האימייל שלו של היי hey, יש את הרעיון הזה אם יהיה לנו כסף אתה בעניין והוא אמר כזה כן נשמע מגניב כאילו קול ואז דיברתי עם תופף של קאמלות וזה כבר היה כזה אתה יודע רוד אמר שהוא יהיה בקטע אם יהיה לנו כסף והם מכירים אז הוא אמר סבבה ומשם זה, זה כאילו כדור שמתגלגל. אבל זה כן מתחבר לזה של אל. לצורך העניין במבלפוד שהוא כן אתה יודע בן אדם די מוכר ולהגיד היי אני רוצה שזה בוא <אח> <אח> תשמע קטע שלי תגיד לי מה אתה חושב אתה יודע כן. יש הבדל מאוד גדול בין היי אני עושה פרויקט יש לי תקציב או כאילו אתה יודע הנה משהו מגניב שאני עושה הצעת <אח> עבודה פשוט. הצעת עבודה משהו שאתה מציע כאילו אנשים ברור. אין מה לעשות כולם בסוף אתה יודע יש להם את האינטרסים שלהם גם גם לחברה המוצלחים נקרא ברור. לזה. ואם את... גם אתה קטן ולא מוכר נקרא לזה אבל אתה כאילו מוצא את ה... לא יודע פודקאסטים זה דוגמה טובה אתרים שמסקרים מוזיקה למשחקים זה דוגמה טובה. הם... אירועים פאנלים בכנסים מפגשים של אנא עארף כאילו יש אינסוף כאלה אין אינסוף דברים שאתה יכול לעשות וזו שיחה מאוד שונה מאשר הומייגאד אתה עשית את המוזיקה של אתה יודע אוברוואץ' מול. היי אז כאילו יש את הקטע הזה שאני עושה זה מתמקד במוזיקה למשחקים ואתה יודע כאילו אני בעצם מציע לך לעזור לך באיזשהו מובן. יפה. טוב אלה היו שני, טיפ, שני טיפים אני חושב מהממים שהצטרפו לעוד די הרבה טיפים שנאמרו פה לאורך השיחה למרות שאמרת שהעניין של כנסים הוא לא ממש טיפ הוא לטיפ רק למי שכן אפורד את. זה, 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 זה לא טיפ יהיה... לממש להתחלה. כן, זאת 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 אומרת, יכול גם, גם, כנסי גם אגב פה לבוא פה לכנס בארץ. כש, כשאין לך פורטפוליו טוב mm. או, או פורטפוליו כלשהו ואתה mm. יודע זה, זה, זה כאילו. הבנתי אותך. שאלה אחרונה ארנולד. עוד לא הצלחנו להוציא ממך משהו פסימי עד כה אז השאלה האחרונה שאני גם שואל כל אורח קודם כל אתה יכול לענות כמובן שזאת שאלה שנשאלת תמיד בכל הכנסים אני אקבל את זה באהבה איפה אתה רואה את עצמך עוד חמש שנים איפה אתה מייחל לעצמך להיות עוד חמש שנים. Oh גאד. אמ... וואו תן לי שנייה לחשוב על זה. אז אגב הסיבה שאני פסימי זה כי אין לי את התשובה יותר. אם, אם היינו עושים את הרעיון הזה לפני חמש שנים הייתי אומר לך אתה יודע זה אנחנו חברה שזה זה זה, זה נהיה סטנדרט להפוך אלבומים למשחקים בחברה עובדים 100 אנשים אנחנו עובדים עם להקות ועושים להם את זה בתור ש... כאילו הייתי נותן לך את, את כל התשובה בעולם. ואז אתה קצת מגלה שכל דבר כזה אתה יודע הוא פחות או לפחות אתה יודע החוויה שלי שזה קצת פחות. לא כמו שדמיינת את זה כאילו שום דבר לא להשיח לא במוזיקה ולא בלהקים חברה ולא whatever. מה אני מאחל לעצמי בעוד חמש שנים. זה כאילו יישמע כזה הכי אתה יודע קלישאת סטורי מוטיביישנל באינסטגרם אבל כאילו לא אכפת לי מה אני עושה אני רוצה לעשות כל דבר שאני עושה עם אנשים שאני מאוד אוהב. אחלה סיום לפרק זה לא משנה אם זה מוזיקה או חברת גיימינג או לנקות דירות. I'm fine with either. לא בגיימינג ולא במוזיקה ולא ב... אתה יודע זה קבור האושר. אמר ארנולד הצנוע שחברה אחת מהטופ פייב השקיעה בו סכום יפה. אגב כאילו... שאסור להגיד לו את שם החברה ולא את שם הסכום. תשמע, אפשר להגיד את שם מטבע, השקיע בדולרים. השקיע בדולרים. יאללה, זה אחלה סיום לפרק ארנולד, אני אגיד קודם כל המון תודה לך, ארנולד נסיס, שהגעת לפה. את המשחקים ואת המשחק שלכם אפשר למצוא בקפריציה פרודקשן אני אשים קישור גם בדסקריפשן, אבל רושמים את זה קפריציה כמו קפריציו בעצם עם C. נכון למרות שיש לנו שגיאת כתיב, כי זה אמור להיות עם שתי C. כאילו זה כ... בא מקפריץ באיטלקית וזה באיטלקית זה עם שתי סי. אמור להיות דאבל סי שם. Okay. אוקיי, אין שם דאבל סי. ואותך איפה מוצאים באיזה רשתות למי שרוצה לעקוב ולראות מה אתה עושה ומה אתה מעלה? <laughs> בעיקר פייסבוק, גם אינסטגרם, ארנולד נסיס. ארנולד נסיס, פייסבוק אינסטגרם, אני אשים גם קישור בדיסקריפט שלנו. אז המון המון תודה לארנולד, אני חושב שיצא פרק מהמם uh, ועם מלא מלא ערך, ואני אגיד גם המון המון תודה לכל המאזינות והמאזינים על ההק להצליח במוזיקה, הבלוג של עמית ויינר, וכמו שאתם יכולים לפנות לארנולד, אתם יכולים גם לפנות אליי בכל שאלה שיש לכם, כמו שפנו אליי כמה אנשים להביא את ארנולד לפה, אז תכתבו לי אם אתם רוצים איזה אורח מעניין שהוא דובר עברית, את הנט זימר אני מתכנן לארח, אבל הוא פשוט לא דובר עברית, אז הפודקאסט בינתיים הוא בעברית, <laughs> אז יש לכם אורח מעניין מכל תחום בתעשיית המוזיקה שהוא דובר עברית, תכתבו לי, אפשר בלינקדין, בפייסבוק או באימייל שלי ואפילו באינסטגר Uh, ואל תשכחו כמו שאמרתי בהתחלה לדרג את הפודקאסט ולעשות לו פולו, בין אם זה בספוטיפיי או באפל פודקאסט יש לו כבר מלא followers בטח כשאתם מקשיבים לפרק כבר יש לו עוד יותר וזה גם נורא כיף לראות וגם עוזר לכם uh, שיקפוץ לכם כל פעם כשפרק חדש עולה וגם זה עוזר לעוד אנשים להגיע uh, שזה אולי מעניין אותם ואם יש מישהו שהפרק הזה אמור לעניין אותו כלומר מישהו שלדעתכם מתעניין בתחום הזה של. הלחנה לגיימינג ומשחקי מחשב וכל התעשייה הזאת אז בקשה אחרונה שלי אליכם תשלחו לו את הפרק הזה הוא בטוח יודה לכם. יאללה תודה לארנולד תודה לכל מי שהקשיב יאללה. ביי למה? להצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה, על שיווק למוזיקאים ועל איך לקחת את החלומות שלכם ולהפוך אותם ליום-יום שלכם. עמית ויינר מארח עורכים מוזיקאים, יוצרים ואומנים שמספרים על החיים והבחירות שלהם בקריירה.